שלום חברים, אנחנו נדבר על בגדול שני נושאים, רוב הזמן שלנו נדבר על האלמנט שהוא לא איך לשפוט נכון את החדר, אלא בהינתן ששפטתם בתקווה נכון, אולי לא נכון את החדר, איך לעשות דיון בפאנל. איך אנחנו מנצלים את הזמן, על מה מדברים, על מה לא מדברים, גם על איך הצ'ר מנהל את הפאנל, גם איך ווינגים מגיבים לניהול של הצ'ר את הפאנל. אחרי זה נעשה את החלק היותר קטן של הזמן, שנדבר קצת על איך כותבים את הדברים על דף בצורה יעילה, זה דבר שעוזר במעניין אנשים, עם הנקודה שהיא לרוב האטרקציה המרכזית, ובה אני מראה איך אני כותב את הדברים על הדף, וכולם צוחקים, ואז אנחנו בתקווה נסיים. בואו נתחיל באמת לדבר על הדיון בפאנל. דבר ראשון שחשוב להגיד, בהרבה מובנים, בסיטואציות מסוימות, הדיון בפאנל יכול להיות חשוב כמו לקרוא נכון לדיבייט לפעמים אפילו פוטנציאל לתיבייט. בטח אם יש הרבה אנשים בפאנל ויש בלגן, בטח אם הדיבייט הוא מורכב ואנשים קוראים אותו בצורה שונה. בטח ובטח, אם אני מסתכל שלא רוצה לי להיות שר ואני מסתכל איזה ווינגים יש איתי בחדר, בן אדם שקורא נכון לדיבייט זה כיף ונוח ומקל, בן אדם שקורא שונה, בתקווה לא, לגמרי לא קשור למציאות, אבל שונה, ויש דיון טוב, והדברים שהוא אומר הם נכונים ב-20% או ב-90%, זה כמעט לא משנה, אבל הדיון הוא טוב ויעיל ומכניס עוד אינפורמציה מול מה שאני ראיתי כשפטתי דבי, זה הרבה פעמים יכול לצאת את הסיטואציה שאני מרגיש יותר שמח בסוף הדיון מאשר שהיה לפני זה, זה נקודה מאוד חשובה, ולכן ששווה לדבר על זה פשוט. זה משהו שמעט מאוד יוצא שמדברים על מה בפועל אמור לקרות חוץ מ... טוב, כולם מדברים ומנסים להגיע לקונצנזוס ועדיף להשוות את הקבוצות אחת. כמעט כל מה שאני הולך להגיד הולך להיות רלוונטי גם לצ'ר וגם לווינגים באחת משתי צורות, או שזה בדיוק אותו הדבר, בסדר? לדבר ולהיות יעילים בזמנים זה בדיוק אותו הדבר, ולפעמים זה כזה שני צדדים של מטבע, ואנחנו נגיד את זה צ'רים צריכים להנחות בצורה הזאת והזאת, ווינגים צריכים להבין את זה ולהתחבר לזה, ואנחנו נראה שיש דברים שזה שונה, אבל זה עדיין הנושא הוא כמעט תמיד רלוונטי לשניהם, וזה לא מפתיע, אנחנו נדבר אחד עם השני, כן? זה אותו הדיון, סך. הדבר הראשון לפני שניכנס, והוא כאילו הכי הכי טריוויאלי ואין לו נורא אינטליגנטי להגיד עליו, כי תכף נגיד דבר שבתקווה יהיה משהו אינטליגנטי להגיד עליהם, אבל הוא כאילו, אי אפשר לדבר על דיון פאנל בלי פחות, בשני משפטים להגיד, בייסיקס של הכל, להיות מנומסים, נעימים, מקצועיים, לתת לאנשים אחרים לדבר, לדבר כשיש לכם מה להגיד, כאילו להיות בני אדם נורמליים, בסדר? זה it goes a long way. אני חושב שרוב הגדול של אנשים בתוך טווח הסבירות של להיות אדם נעימים, נחמדים ונומסים, אבל יש אחוז, לא ענק, אבל קיים, שלא עומדים בזה, וזה מאוד מאוד מקשה על כולם, וזה לא נעים לאף אחד, ובמובן הזה, לוודא שנמצאים. לשים לב, בטח בתור צ'ר, אבל אחד גם בתור ווינג, האם יש בן אדם בחדר שעדיין לא דיבר בכלל, וכבר אנחנו 10 דקות לתוך הרבע שעה? וואלה, לשאול את הבן אדם שאלה, בסדר? כי צ'ר זה נורא קל, בסדר? כי צ'ר זה ממש חלק ממה שעושים כל הדיון, כי ווינג זה קצת פחות קל, אבל בהחלט אפשר, ויש הזדמנות שיש רגע את השקט ש... כל אחד יכול להיכנס ולשאול את הבן אדם מה אתה חושבים? מאוד מאוד משמעותי וזה יכול להיות טוב. עכשיו בואו נתחיל לדבר על הדברים הגדולים ומשמעותיים. והדבר הראשון שרוצה לדבר עליו זה זמן. בואו נעשה חשבון ממש פשוט, תסלחו לי כי אני יודע שאנשים לא אוהבים חשבון גם שהוא ממש פשוט, אבל זה הולך להיות חשבון ממש ממש פשוט. לרוב דיון ממוצע יש לנו ברוטו בערך 15 דקות. הולך דקה שתיים בהתחלה על קבוצות יוצאות, להסתכל על דפים, צריך עוד דקה להסתכל על דפים וכולי, בתקווה לא מישהו הולך לשירותים וחוזר, בסדר שזה כבר ממש הולך לקרוא מזמנים. לקראת הסוף יש זמן של לעשות פיקס, איפשהו לאורך הזמן הזה הולך להיכנס מישהו ולהציג לנו להגיע כבר להחלטה, 2-3, גם הולך לקרוא איזה 20-30 שניות ביחד. סדר גודל סביר, יש בין 10-12 דקות של דיבור ממש על השבועות בין קבוצות בדיון. זה סטנדרט סביר. לרוב יש צ'ר ושניים או שלושה ווינגים. בואו נסתכל כמה זמן מדבר הווינג הממוצע. זה תלוי קצת כמה זמן מדבר הצ'ר, כי זה מאוד שונה. צ'ר שמדבר מעט יחסית, ידבר בערך כמו ווינג הממוצע. ידבר בערך כמו כל אחד מהווינגים. צ'ר שמדבר הרבה יחסית, ידבר לדעתי בערך פי 3 מווינג ממוצע, יוביל ממש הרבה מהדיון, יגיד את דעתו בהתחלה, מסכים אם לא מסכים, אני חושב שבין פי 1 ופי 3 מווינג ממוצע זה זמן סביר לצ'ר. ניקח את האמצע של זה, בואו נניח שצ'ר מדבר פי 2 מווינג ממוצע. עכשיו שעשות חשבון, יש לנו בין 10-12 דקות, יש לנו או שני ווינגים פלוס ווינג כפול, או שלושה ווינגים פלוס ווינג כפול, וקיבלנו דבר מעניין הבא. בפאנל של שלושה, של צ'ר פלוס 2, הבן אדם הממוצע הולך לדבר בערך בין 2.5-3 דקות סך הכל. זה מעט. אם יש לו פאנל של 4 אנשים,
שלושה רשר, אתה יודע, בסופו של דבר בערך בין שתי דקות לשתי דקות וחצי. כל השיח שלכם, אתם אישית, whoever you are, על כל ההשוואות, על כל הלהסביר את עצמכם לעומק, על כל הלהסביר לצ'ר שהוא לא מבין שום דבר בשיפוט, על כל ה... אני הייתי מעדיף לעשות ככה וככה וככה, שאולי לא להגיד, בין את מה שאנחנו מבינים כרגע, הולך להיכנס לבין 2-3 דקות בדיוק לכמה אנשים יש בפאנל. קחו שנייה את המספר הזה ותבינו, כאילו, תחשבו אחורה לשיפוט שהיה לכם, מה זה אומר על מה אתם יכולים ולא יכולים להגיד? מה זה אומר על לנצל את הזמן שלכם, על איזה השוואה אתם רוצים לדבר? אני אומר, לפעמים רק לעשות החשבון הזה, אני כאילו, משחק, אני לקראת ההרצאה, פעם שלושה שעברתי זאת, פעם שנייה. עשיתי את החשבון, אמרתי, וואו, כאילו, אני אף פעם לא עשיתי את החשבון בעצמי, ועוברים 15 דקות, וזה, אבל המשמעות היא פחות זמן משנדמה, ואני חושב שהמספר הזה הוא משמעות. ההשלכה הישירה של הדבר הזה היא באמת ש... זה גדול. כל דבר שאתם הולכים להשקיע בו עכשיו, 10-20 שניות. הוא לא זניח ביחס למה שאתם הולכים לעשות בדיבייט הזה. זה אומר שאם אתם, כדי להיות נחמדים ומנוסים, פותחים את הדיון ב, וואי, היה דיבייט ממש נחמד, אז הכל בסדר. שקענו 2-3 שניות בלהיות נחמד, אני חושב שזה סביר. מישהו אחר יענה, שקענו 7 שניות בלהיות נחמדים. אחלה, אני אומר בעצם, זה השקעה, אולי משתלמת. להשקיע חצי דקה בדבר על זה שהדיבייט הזה היה נחמד, חצי דקה מתוך ה-2.5 שלי. בסדר, זה יקר באמת, לא בטוח ששווה לי את הזמן הזה. הדבר השני הוא באמת בהקשר הזה לוודא, ותכף נדבר על זה בחלק הבא, לוודא שכל מה שאני אומר הוא רלוונטי. לדבר על קבוצה שכולם מסכימים עליה כמות זמן משמעותית, זה הרבה זמן שהולך לזבל. לדבר על קלש שלא הולך להיות הקלש הכי חשוב או המשמעותי בהשוואה הזאת, זה זמן שהולך לזבל. ומכיוון שהזמן הוא כל כך לחוץ וצריך להיות מודעים לזה, אז צריך להבין איך זה. עכשיו צריך להגיד, בפרט, חשוב גם לשים לב לניסוחים של מה שאתם אומרים. זאת אומרת, להגיד, הקבוצה הזאת נתנה את הטיעון על איך יהיו יותר עבודות לעניים, אני לא חושב שאף אחד הצליח לענות לטיעון הזה, ולדעתי, בלי לענות לטיעון הזה, קבוצה בצד האופוזיציה לא הולכת להצליח לנצח את הדיבייט. נתתי פלוס מינוס למידע הקריטי של מה שרציתי. יש פאנל, כן? אם זה מה שאנחנו לא מסכימים או לא מבינים אותו, ואולי שווה לשאת הפינגפונג הזה. אבל להתחיל ולתאר, צורך העניין, את כל הנקודות בקייס הממשלה. זה הרבה פעמים זמן שחבר לנו, הוא ייקח לכם את ה-30-40 שניות, וזה בערך כל הזמן שבמרחוב מותר לכם לדבר על ההשוואה הזאת. פלוס מינוס. בפרט, הצ'ר צריך להיות מאוד מודע לזה. אם ווינגים לרוב פלוס מינוס צריכים להיות מודעים לעצמם, בסדר? לדעת שכווינג אני לא תופס יותר מבין 2-3 דקות, הצ'ר צריך להסתכל גם על כל אחד מהאנשים האחרים. לא צריך להיות שוויון, בסדר? כאילו, לא צריך שכולם ידברו, מחלקים את הזמן, מודדים לכל אחד לסטופר הזה. וזה בסדר, אם מישהו יש לו פחות ביטחון, או לא כל כך רוצה לדבר, זה בסדר כמו. ואם מישהו או מישהי יש מה להגיד ויש מה לתרום ומרגישים בנוח והשיחה הזאת, זה בסדר שיש אסימטריה. אבל זה לא בסדר שהבן אדם שקצת יותר חוצפן מצליח לדבר כמעט כל הזמן, ונזכרים בהשוואה האחרונה לקראת הסוף שיש מישהו שלא אמר מילה אחרת. אז הצ'ר צריך מודע למשמחים, צריך מודע לעצמו מן הסתם, וזה גם חשוב בסיגנל, וצריך מודע לאיך אנחנו מתקדמים. לרוב, צ'ר מתחילת שיפוט, צריך לתת הערכה של תוכנית, איך אני חושב שאנחנו הולכים להתקדם בו. האם יש השוואה אחת מאוד קשה שלה אני רוצה להשוות, להשקיע 6-7 דקות מתוך ה-10-12 שיפוט, ושתי השוואות אחרות שיקבלו 2-3 דקות עוד אחר. האם אני רוצה לתת זמן בערך שיפוט? ודרך אגב זה גם תלוי אם יש, אם אנחנו מכירים, אם אנחנו מבינים, באיך נראה האנשים האחרים איתי בפאנל, כן? אני חושב שחוץ מתחת להיות נחמד באופן כללי, אם נפגשים בחדר לפני הדיבייט, השופטים באזור וזה, לדבר כמה דקות, חוץ מלהיות נחמד, שזה דבר טוב, זה גם נותן אולי קצת הבנה של מה האופי והאישיות של האנשים שנמצאים שם איתי, בסדר? ופעם ב, יוצא, שבאים לפגוש שופט, אומרים לו, היי, מה נשמע? ואז הבן אדם עד תחילת הדיבייט לא עוצר את הדיבור שלו בשביל לקחת אוויר. בסיטואציה כזאת, אולי זה סתם קרה, אולי הוא היה לחוץ לקראת הדיבייט, אבל בסיטואציה כזאת, אני ערוך בתחילת הדיבייט, לעובדה, שאני אצטרך לנהל את הזמנים בצורה נורא נורא ברורה. אני צריך עכשיו בתחילת הדיבייט להבין בדיוק על מה מדברים, בדיוק מה השאלה, ולא לתת לבן אדם צ'אנס לברוח עם נאומים. צד שני יכול להיות בדיוק הפוך. כן? מישהו בא ואומר, וואו,
איזה כיף לפגוש אותך, אני רק רוצה לשמוע מה שיש לך להגיד, אני אספור פה על חברים שלי ששפטתי עם סלע, ואז אני יודע שהכל בסדר, אני יכול לצורך העניין לדעת שיהיה לי את המקום להגיד לדבר כמו שאני רוצה, ואני יכול לזרוק כמה הערות גזעניות כדי להתחיל לשמועות שיהיו משעשעות עבורי בשלב מאוחר. באליפות העולם בברלין, אני חושב שזה היה סיבוב 8. היה דיבייט על לאפשר לחיילים לסרב מסיבות מצפוניות למשימות. אני אדבר על הפאנל, לא על הדיבייט, אבל הדיבייט הוא חשוב לתאר אותו לפחות בקצרה. ראש ממשלה עולה ואומר, תראו, ישנם מקרים שבהם מפקד אומר לחייל לירות לילד בראש. וחשוב שחייל יוכל להגיד, אני לא מוכן לירות לילד בראש. ועושה קייס שב... נניח 60-70 אחוז עוסק בזה שלא בסדר לראות לילד בראש. יום אופוזיציה, אני חושב שזה דיבייט הגיוני לעשות. הוא לא מדבר ישירות על לראות לילדים בראש, הוא עושה את הטיעונים הגנריים והכלליים, אבל הוא בטח לא אומר משהו כמו, אנחנו גם לא תומכים בלראות לילדים בראש. סגן ראש הממשלה מזהה את ההזדמנות שנקראתה בדרכו, ועושה נאום שבו לא פחות מ-10 פעמים, אומר, אהה, אבל אם אתם מאמינים למה שהם אומרים, אז עכשיו הולכים לראות לילדים בראש. וזה הדבר שחוזר כמנטרה לאורך 7 דקות, הרבה מאוד פעמים, באמת, ממחת לתפיסת סגן ראש הממשלה, מנצחים לדיבייט כי יורים פחות לילדים בראש. סגן יור אופוזיציה נזכר שמותר לעשות challenge of definition, לא זוכר שלא אמורים לעשות את זה מהפוזיציה שלו, ועושה challenge of definition. זאת אומרת, מה פתאום? בטח שלא נעשה דיבייט על זה ועל זה ועל זה. אנחנו ניתן הגדרה אחרת ועושה הגדרה אחרת. בית שני באופן לא מפתיע מבולבלים, עושים עבודה באופן די ברור יותר טובה מאשר בית ראשון, אבל גם ביניהם היה דיבייט מבולבל ולא קל לשיפוט. כשאני נכנס לפאנל, זה הולך להיות דיבייט מבוקר. בסדר? צריך להיות מאוד ברורים ומאוד זהירים ומאוד מהירים, כי אנחנו הולכים להתעקע פה על איך שופטים להזזל את הבית הראשון, מה קורה בבית, איך אני שופט את הבית השני בהינדל שקרה בבית הראשון, איפה שאלות? הדבר הראשון שאני אומר לווינגים בתחילת הפאנל הזה, זה היה דיבייט מורכב ומבולבל. נצטרך לדבר כבר החל ממה ההגדרה שאיתה אנחנו עובדים בדיבייט ואיך אנחנו שופטים את הבית הראשון ואחרי זה רק למוצא השני. נורא חשוב לי, אני לא אומר את זה כל דיבייט, אבל במקרה הזה, פשוט שנהיה יעילים ומהירים כדי שנגיע לדבר על הדברים המעניינים, כמו מי ניצח הבית השני, שזה חשוב באמת להגיע בצורה טובה בדיוק. אחד הווינגים אומר, נשמע לי מצוין, יש לי רק משהו קטן להגיד על זה. בטח. מתחיל לדבר. ולא מפסיק. אני עושה סימנים כאלה נעימים עם הראש של אוקיי, ולא, ואני מתחיל לעשות את התנועות האלה כאילו אני הולך להתחיל לדבר כדי שבן אדם יבין שאני מתכוון להתחיל לדבר, והוא לא, ואני מתחיל לנסות ממש להיכנס עם אבל זה, והבן אדם ממשיך לדבר, עד שאחרי, יותר מדי כמה חצי של דיבור ברצף, כשלא התחלנו, לא נותר להשוואה, לא אמרנו על מי אנחנו מדברים, יותר מדי כמה חצי בן אדם מדבר, אני פשוט מתחיל לדבר בווליום יותר גבוה, עד שהווליום עובר את הווליום שלו, ואז הוא מפסיק לדבר. נתתי לבן אדם את הזכות דיבור עוד, דעתי, 4-5 פעמים לאורך קרוב ל-20 דקות שהיה לנו את הדיון באותו הזמן, ולעולם הוא לא הפסיק לדבר לפני שהגעתי לדבר בווליום יותר גבוה ממנו, מעל מילים שלו. בסדר, זה הצדק הסורה. גם במקרה הזה, אוקיי, ההתנהגות שלי היא, לכן פחות לתת לו את זכות הדיבור, זאת אומרת, 4-5 פעמים זה פחות משהגעה של זכות דיבור לבן אדם בדיון פאנל רגיל, וב' יותר ויותר מהר להגיע לשלב שבו אני עולה מהלך בווליום פשוט לא מתחיל, וב' לעשות את ההסתכלות עם הווינג השני ולהבין איפה אנחנו עושים ואיך אנחנו צריכים לייצר בזמן מאוד מוגבל דיון סביר בינינו. הווינג השני היה פשוט בן אדם המושלם, הוא עשה לי סימנים, כל זמן שאני מדבר וכל זמן שהבן אדם מדבר של אני מסכים, אני לא מסכים, עושה סליחה. הוא פשוט העביר לי את המידע על מה אנחנו צריכים לדבר, ואז ידענו להתמקד בזמן הבדיעבד מועט שהיה לנו, עד איפה שאנחנו זה. פשוט זה היה פנטסטי, כאילו, הנה בן אדם שעוזר לי לעשות את הדבר הזה מהר, בהינתן ששנינו נלחמים כרגע נגד כוחות הטבע הראשון. עומר, הייתם שלושה בפאנל? היום, זה היה זמן במצבים במקום.
בואו נדבר על רלוונטיות של מה שאנחנו אומרים. טוב, מבנה של דיבייט, במובן של איזה קלשים היו, איזה טיעונים יחסו לתוך קלשים, מה השוואות הרלוונטיות, הרבה הם שונים מאוד מדיבייט לדיבייט. אבל יש מבנה מאוד כללי, רמת מבנה שהיא מאוד גנרית, שהיא משותפת פלוס מינוס לכמעט כל דיבייט, כן? והיא כאילו נורא נורא פשוטה, בסדר? אני רוצה לייצר דירוג, כן? 1, 2, 3, 4. לא, אבל ברור לי שצריך לכתוב, כן? כי זה לא הולך להיות משהו חדש. אצל 1, 2, 3, 4. כדי לייצר דירוג יש לי בגדול שלוש השוואות חשובות בין קבוצות. ראשון, שני, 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 יש לי עוד השוואות לא חשובות, בסדר? יכול להיות שבתחילת הדיבייט אני לא יודע איזה השוואות חשובות, לא fair enough, אבל יש שלוש השוואות חשובות. עבור כל השוואה בין קבוצות, יש לרוב שאלה אחת או שתיים או שלוש, ארבע, שאלות השוואתיות שמשוות בין שני הקבוצות האלה. זאת אומרת, מי ניצח את הקלש הזה? למי הצלחנו למצוא איזשהו תיעוד שהוא על הקלש בדיבייט? בסדר? מי הוכיח משהו? בסדר? אם שני הקבוצות הוכיחו את מה שאמרו בצורה סבירה, אצל מי האימפקטים יותר משמעותיים בהם? אוקיי? מי העיקרון שלו קונסיסטנטי עם מה שהוא מנסה לטעון, בסדר? לפעמים שאלות השוואתיות בין שתי קבוצות, ושוב, אני יכול לייצר 100-200 שאלות השוואתיות, אבל יכול להיות 2 או 3 שאלות השוואתיות חשובות. שאלה... יש חוטים של חייב? כן, אני מאוד לא אופטימי שהוא ישפר את המצב. יש חוטים של חייב. עצר ישמור את חושה, זה עובד. עכשיו זה לא. אנחנו נעשה את זה, אנחנו נעשה את זה בזה. אני עושה את זה. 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 וכדי להחליט את השאלות השוואתיות החשובות, מי ניצח בקלש הזה, האם הצליחו לענות לטיעון הזה, הרבה פעמים יהיה לנו שאלות טכניות או עובדתיות, שהן יכולות להיות השוואתיות, אבל הן גם יכולות להיות לא השוואתיות, בסדר? האם הם הוכיחו את הנקודה? למה הם התכוונו כשהם אמרו את זה? האם העובדה הזאת בכלל נכונה במציאות, או ידועה ל-average intention truth? וזה עץ שמתפצל, כן? כי אני נתתי את הציר הזה, אבל יש השוואה אחרת בין קבוצות, ויש בשאלה אחרת שהשוואתית, ויש שאלות עובדתיות טכניות שנכנסות אליה. ועכשיו הנקודה המעניינת. בכל נקודה שאתם אומרים משהו בדיון הפעם, אם מישהו היה עוצר את הסטופ-ווץ', רגע, מבחן. תציירו לי בבקשה את המסלול מהמשפט שאמרתם כרגע כלפי מעלה. התשובה תמיד צריכה להיות, בטח אני יודע, זה מאוד ברור לי, אחרת לא הייתי אומר את המשפט הזה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני אומר, הטיעון הזה הוא אוף קלאש, אז צריך להיות לי ברור שלהגיד שהטיעון הזה הוא אוף קלאש, זאת שאלה שהיא משמעותית בהחלטה מי מנצח קלאש מסוים, או למי יש איזושהי השלכה על נקודה של איך חשובה בקצת. והשאלה הזאת יכולה להיות חשובה בהשוואה בין שתי הקבוצות שעליהן אני מדבר באופן רלוונטי, וההשוואה הזאת יכולה להיות השוואה שהיא רלוונטית כדי להכריע, לדעתי כרגע, כדי להכריע את הדירוג בסוף. דרך אגב, מותר לטעות, זאת אומרת לחשוב שזה רלוונטי ולגלות אחרי זה כשמדברים שזה לא רלוונטי. אין שום בעיה. אבל אם יש לי סיבה להגיד את זה, זה אומר שאני מאמין שזה הולך להוביל אותי כלפי מעט. אם אני לא בטוח האם זה שהטיעון הזה הוא אוף קלאש מעניין או לא מעניין לטובת השאלה הזאת, אז זה לא המשפט הנכון להגיד, אז צריך לעלות שלב אחד למעלה ולשאול מה השאלות השוואתיות החשובות כדי להכריע את ההכרעה הזאת. וזה מותר לשאול את זה, מה הקלשים המרכזיים, איך נראה הדבר הזה, מי אתם חושבים בגדול שמנצח ואז לרדת לשאלות טכניות. אין בעיה לבדוק לאן אנחנו רוצים לרדת כלפי מטה. אבל בכל רגע שהוא, אם אני אומר משהו, אני צריך להיות מסוגל לסמן את המסלול שאני מאמין בו כלפי. למה זה מעניין? למה זה מעניין? כי קודם כל, הצ'ר, אתה אומר כי הווינגים, שוב, המלאכה היא קצת יותר פשוטה, שזה פחות אחרות, אבל צ'ר, הדבר הזה צריך להיות לו בראש.
בסדר, עכשיו, הוא לא צריך שכל הדבר הזה יהיה בראש מתחילת הדיבט, כן, לדוגמה, אנחנו עוברים על השוואות אחת אחת, כן? אבל כשצ'ר מחליט על מה לדבר, הוא מתחיל מפה, והוא פותח את השאלות האלה אחת אחת, זאת אומרת, קודם כל, על איזה השוואות אני חושב שאני מצטרך לדבר בדיבט הזה. אם אני בטוח שזה דיבט אופסווי, ואני מאוד לא בטוח בין שתי האופוזיציות בין שתי הממשלות, אז דיון בין שתי האופוזיציות הוא כמעט בטוח רלוונטי, ודיון בין שתי הממשלות הוא כמעט בטוח רלוונטי. ודיון בין כל אופוזיציה לכל ממשלה, אני לא יודע אם הוא יהיה רלוונטי, כי האם הוא יהיה חשוב או לא, תלוי במי ינצח בשבועות השניות. ומאוד יכול להיות שכדאי לעשות קודם את זה, ואחרי זה, ואחרי זה את האלכסון. עכשיו, זה קצת יותר מבלבל, לרוב נוח להמשיך עם קבוצה שדיברנו. אז אם אני מתחיל באחד שאני יותר, שאני פחות בטוח בו, סוגר אותו, ואז עושה את ההשוואה האלכסונית עם, עם הימור על מה יצא בצד השני, אז הרווחתי קצת יותר קל לאנשים, כי אני ממשיך באופן שמרגיש יותר קונסיסטנטי, ואז אני, ואני מהמר שאני צדק בהימור שלי על מה הולך להיות בהמשך. אבל התחלתי בדירוג ופתחתי מה לדעתי סדר ההשוואה בין הקבוצות הרלוונטיות. עכשיו, השוואה בין קבוצות. אם ברור לי, ממש ברור לי איך נראה ההשוואה בין הקבוצות האלה. תראו, יש להם טיעון אחד משמעותי, לטיעון הזה יש שלוש תשובות, אם אף תשובה לא הולכת להיות טובה, אין מצב שהקבוצה השנייה הולכת לנצח את זה, ברור לי כבר איך הדבר הזה נראה. כן, הבנתי איך, איך זה נראה, אני יכול לפתוח את הדיון ולהגיד, תראו, יש טיעון אחד, אם הטיעון הזה עומד לדעתי הולכים לנצח, אם הטיעון הזה לא עומד לדעתי הקבוצה השנייה הולכת לנצח, אני אשמח לשמוע מכם, האם הטיעון הזה עומד והאם יש תשובות טובות. ירדתי, כן, ירדתי לפה, ובמובן מסוים אולי אפילו כבר עד לפה, תלוי בסיטואציה. אם לא ברור לי, אוקיי, אז אני יכול לשאול, מה לדעתכם הכלי שבו מרכזיים פה? או לשאול שאלה יותר ספציפית, למה לדעתכם א' מנצח את ב', ולנסות להוציא מהתשובה את הדברים האלה, ואז לרדת את הדמות. מותר לא לדעת מראש את כל ההשוואה, אבל אין מה להתחיל פה. אין מה להתחיל לבוא ולאה, הטיעון הזה היה מאוד לא טוב, אמרו לזרוק אותו. אוקיי. בפרט? ווינגים, שני דברים לא חשובים. אחד, לעקוב אחרי הצ'אט. זאת אומרת, לתת לצ'אט להחליט על מה אנחנו מדברים, גם אם זה לא בדיוק המבנה שנראה לי. בטח סדר השוואות, בטח זה, אבל אני אומר, באמת זה לא תואם את איך שאתם חושבים. זה לא גם צורה נורא חזקה. להגיד, נגיד, האם אולי יהיה יותר קל לדבר על זה קודם כי זה נורא ישפיע לך מעשה? אין בעיה. הצ'אט אומר לא, אז הצ'אט אומר לא, אבל אפשר להציע. אבל אם זרמנו, אמרנו בסדר, נדבר על בית שני לפני בית ראשון, אז לא להתעסק בבית ראשון. בפרט, לפעמים זה טריוויאלי, לפעמים זה פשוט משהו שזה הפיתויים שנורא בא לכם להגיד, והמשימה הלא תמיד טריוויאלית היא להימנע ולהצליח לעמוד בפיתויים הקשים של להגיד, איזה חבל שהם לא הריצו את הקייס המרקסיסטי פה, הוא ממש ממש מעניין. ואוף, אני כל כך שונא שקבוצה עושה ככה, ואני פעם הרסתי את הדבר הזה, או אפילו, הם ממש פספסו, כמעט הוכיחו את הנקודה הזאת, אבל בסוף לא. פעם בזה חשוב להגיד את זה, הם כמעט הוכיחו את הנקודה, אבל בסוף לא. נדיר מאוד, כן? כי לרוב מה שמעניין זה אם הם הוכיחו או לא הוכיחו את הנקודה. בסדר? כאילו, לרוב, אם מישהו אומר, הם כמעט הוכיחו את הנקודה, אבל בסוף לא, אם הייתי עושה סטופ, בוא תצייר כלפי מעלה את הדבר הזה, אין שום מצב שהבן אדם היה מצליח. במקרה טוב, הוא עושה את ההנחה ואומר, אמרתי שהם לא הוכיחו את הנקודה, פשוט שלא רושקים על שתי שניות ולהיות נחמד, וזה רלוונטי, אבל לרוב שבן אדם מנסח את זה ככה, זה אומר שהוא בכלל לא חשב עליו. כן, זה אומר שהוא עשה רכילות במקום שיפוט, אתה יודע? בואו ניתן שנייה, אבל רק כאילו כדוגמה, כדי שיהיה ברור איך זה נראה בפועל. דיון בינוני, ובינוני זה לא גרוע בכלל, אבל דיון בינוני יכול להתחיל ככה. הצ'אר אומר בואו נדבר על בית ראשון, בואו תספרו לי מה חשבתם על ההשוואה. זה דיון שהתשובה הסבירה לגמרי של ווינג לאמירה הזאת יכולה להיות, אוקיי, הקייס של ממשלה ראשונה היה א' ב' ג' ד', הקייס של אופוזיציה ראשונה היה א' ב' ג' ד', והם שם ממשיכים. זה לא גרוע, בסדר? אבל זה לא יעיל, אוקיי? דיבייט או פאנל טוב יכול להתחיל, שוב, תלוי כמה לצ'אר ברור איך הדברים נראים, יכול להתחיל במשהו כמו בואו נתחיל לדבר על מ' אחת או פחת, כי כל הדיבייט זה בלגן, אז עדיף להתחיל בהתחלה. שוב, נתתי את ההסבר בקטנה, זה לקח לי עוד שלוש שניות, אבל למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים? דרך אגב, בואו נתחיל ממקום ראשון ושני לדעתי, זה גם הסבר, בסדר, כולם ברור לרוב למה זה מקום נוח להתחיל בו. נראה לי שאתה היחיד ש... חושב שאור פחת מהמם אחת, בוא תסביר למה אתה חושב שאור פחת מהמם אחת.
נשארתי פה. אני לא יודע מה הבן אדם חושב, אני רוצה לדבר על דעת מיעוט, אחלה. אני לא יכול לרדת לפה, כי אני יכול, שואל, אני אולי יכול, אם יש לי הסתכלות, אבל גם אין לי. בוא נתחיל פה, תן את האוברול. עכשיו, בתקווה, יש שיתוף פעולה טוב, אפשר לרדת למטה כמה שצריך. אפשר גם באמת לעשות משהו, אם מאוד ברור לי איך הדברים האלה נראים, אפשר ללכת. תראו, לדעתי בהשוואה הזאת, בגדול, שום דבר לא היה על הקלש. לדעתי יש בערך טיעון וחצי מכל קבוצה על הקלש, בואו נשים אותם על השולחן ונחליט מי מהם ננצח אחד את השני. בסדר? ירדתי עד לכאן, אוקיי? ההשוואה הולכת להיות למי יש משהו על הקלש ומה מבין הדברים האלה מנצח. זאת השאלה השוואתית. ירד לשעה טכנית, מה על הקלש? בואו נשים את זה שנייה על השולחן הזה. וזה קריטי אם השאלה שאני רוצה לשאול היא מה לזלזל יש לי על הקלש. בסדר? כאילו, ירדתי עד למטה, סידרתי. עכשיו, מותר לווינר בסיטואציה הזאת להגיד אני לא חושב שזאת השפעה נכונה. לקחת את הדרך אחורה ולהגיד רגע, לדעתי היה לאחת הקבוצות נקודה חשובה מרכזית שהיא בטח בטח על הקלש, נראה שווה לתת לה את היחס השונה. מותר גם להגיד, להתחבר לזה ולהגיד יש את הנקודה הזאת, היא על הקלש, לדעתי מנצחת את כל מה שקורה מצד השני. בסדר? התחברתי כווין לשאלה של הקשר, ומה זאת אם מנצחים, זה הולך להצליח סיכוי טוב גם בשאלה הזאת. שאלות עד כאן? אוקיי. שאלה. כן. בדיבייטים שבהם כל הקבוצות כמעט כל הזמן מפרש, איך עושים את השלב של הירידה בין השוואה לקבוצות לתוך השאלות ההשוואתיות כשאין כאלה? הרף של כל דבר, גם היום, היות קבוצה על הקלש, גם מה אנחנו קוראים לו להוכיח, הוא יחסי לחדר. זאת אומרת שאם אף אחד בחדר לא און קלש, יש לרוב שתי צורות שבהן זה קורה. או שיש צורה שבה כולם פספסו את הדיבייט, כן? כאילו, דיבייט על האם לאפשר ל... האם לאפשר להורים לשלוח את הילדים שלהם ל... בית ספר סוג כלשהו שהם חרשים לבית ספר לחרשים, איזשהו משהו בית ספר מיוחד, וברור שהקלש המרכזי פה על מי מחליט, המדינה או ההורים, האם זה כאילו החלטה בלנקט או החלטה ספציפית, ומאוד יכול שכולם לא מבינים את זה, ועושים דיבייט שלם על האם עדיף בתי ספר מיוחדים או בתי ספר רגילים באופן כללי לחלוטין. כולם עושים את הקלש. Fair enough, קלש זה לצערנו דבר יחסי בעולם, ואנחנו הולכים לזרום עם הדיבייט שקרה בחדר ולשמוע דיבייט על מה יותר. שוב, לא ברמת הקריטריון, אבל לא יכול לקבל את הטיעונים האלה, טיעונים רלוונטיים בדיבייט שלהם. לפעמים יש פשוט שאנשים אומרים דברים פלוס מינוס לא רלוונטיים במציאות, ואז שוב, אוקיי, הדיון הזה היה קרוב לקלש, that's the best we can do. הוא מקבל אצלי יותר נקודות מאשר הצד השני, ואנחנו הולכים לעבור באופן יחסי למה שהיה בחדר. דרך אגב, אותו דבר נכון על להוכיח. נדבר על זה בחלק השני, זה עולה בתור נקודה, אבל יש נקודה שבה אני כותב את הנקודות המרכזיות בדיבייט, בדפים כשאני כותב את החומר. לפעמים, חלק מהדיבייטים, אני כותב ליד כל טיעון פלוס אם הוא הוכח, מינוס אם הוא לא הוכח, פלוס אם הוא בערך הוכח. לא בכל דיבייטים, זה אני עושה את זה כשאני מרגיש שצריך לעשות את זה. זה כמעט קורה רק בדיבייטים לא טובים. בדיבייט טוב, אם טיעון לא הוכח, אני לא הולך לכתוב אותו בטיעונים המרכזיים בדיבייט. כי הוא לא הולך להיות מרכזי בדיבייט אם הוא לא הוכח. בדיבייט לא טוב, טיעון המוכח עשוי להיות מרכזי בדיבייט, אני צריך לרשום אותו. ואז מאוד יכול להיות שעולה ראש ממשלה, מראה שלושה טיעונים, אף אחד מהם לא מוכח בצורה סבירה, ואני כותב שלושה טיעונים האלה עם מינוס לידם, כי מאוד יכול להיות בנקודה הזאת שאכן הוא בא להבין שהטיעונים האלה מנצחים את הדיבייט, מה לעשות? כאילו, אז הכל הוא יחסי במובן הזה, גם מישהו שמדבר על דברים שהם מאוד לא קשורים, אם זה כל מה שעושה, אז אני רושם, אני רושם לידם מינוס או אוף קלש או משהו, ואני מקווה שיהיה יותר טוב. אבל האם רק כשהם לא קשורים לדיבייט או לקלש שהיה אמור להיות, אלא יותר כשהם חסרי אינגייג'מנט לחלוטין, ואיך אתה עושה את ההשפעה? אז אני אגיד, זה חלק מנושא אחר שהעברתי עליו 20 דקות קטע של הרצאה מתישהו, ואני מרגיש שהוא, ומסיתי אותו איזה פעמיים שלוש,
והוא אחד הדברים שאני מרגיש שאני הכי לא מצליח להעביר בצורה ברורה של לבדים השאלות האלה. אני אגיד את האמירה המאוד מאוד כללית, ואז היא תהיה לא מובנת בכלל, ואז אנחנו נמשיך. יש הרבה סיטואציות שבהן הקריטריון לשיפוט הוא לא ברור. אוקיי? זאת אומרת, קבוצה א' עשתה יותר ככה, קבוצה ב' עשתה יותר ככה, ואין שאלה ברורה של מה ה-average intelligent voter חושב שנכון בסיטואציות. ואז חלק לא טריוויאלי בעבודת השיפוט היא למצוא קריטריון טוב לשפוט את ההשוואה הזאת. קריטריון טוב אומר בגדול כמה דברים. הוא אומר גם שהוא נותן לי מנצח בין שתי הקבוצות. הוא אומר גם שאני יודע להסביר לקבוצות ולעצמי למה הקריטריון הזה רלוונטי לשיפוט בדיבייט הזה, לצורך העניין. אף אחד לא אמר כמעט דברים on clash, קריטריון לא ראו איזה טיעונים או כמה טיעונים או איפה היה איזשהו אימפקט שהוא on clash בדיבייט הזה. כן, זה קריטריון שהוא רלוונטי לדיבייט הזה. וקריטריון טוב הוא קריטריון שהוא תופס בגדול את הרוב הגדול של מה שקרה בדיבייט או בהשוואה או בין שתי הקבוצות. ויש סיטואציות שבהן זה באמת לא טריוויאלי למצוא אחד כזה שהוא נוח ומתאים וטוב לקבוצות, וזה ממש עבודת חשיבה לא טריוויאלית. ניתן כאילו דוגמה אחת ובה אני אסיים לדבר את הנושא הזה. סיטואציה יחסית נפוצה היא ששתי הקבוצות יש אפס אינגייג'מנט ביניהם, אבל כל אחד עושה עבודה די טובה בלהראות אימפקט משמעותיים על הדיבייט בעולם שלה. כן, לצורך העניין, יש איזשהו קלאש על איפה יהיו יותר רופאים, אם יש רפואה פרטית או אין רפואה פרטית, וקבוצה אחת מסבירה, הסברים ממש טובים למה יותר רופאים יתעסקו במקרים החשובים, וקבוצה שנייה עושה ממש הסברים טובים על למה יהיו פחות רופאים חשובים באזורים החשובים, אבל אף אחד לא מדבר אחד עם השני. הרבה פעמים, לא תמיד, כי לפעמים זה קריטריון שגם על PDM קשה לשפוט, אבל הרבה פעמים יהיה מאוד קל לשפוט לפי הקריטריון, אחלה. בואו נניח שכל הלוגיקה הזאת נכונה, האם ה-overall effect size, overall יותר או פחות רופאים, האם הוא ייתן איזשהו צד באופן בו? אם התשובה היא שלא ברור, אז הקריטריון שיפוט זה הוא לא טוב, אני צריך למצוא קריטריון שיפוט אחר. אם התשובה היא שכשאני שואל את השאלה הזאת, מאוד ברור לי איזה אחד יותר גדול, אז קריטריון שיפוט מדהים, כי הוא תופס את רוב החומר שלהם, כי מאוד ברור למה הוא רלוונטי לשפוט את הדיבייט הזה, וכי הוא נדע לי הכרעה ברורה במשפט. אז למצוא קריטריון שיפוט זה נושא שלם, אפשר לדבר עליו חצי שעה, ניסיתי הרבה, אף אחד לא מבין אותי, אנחנו חוזרים להרצאה הזאת. יום אחד אני אצליח להבין איך להסביר את זה כמו שצריך, ואז זה יהיה טוב. דיברנו על המבנה, דיברנו על שצ'ר צריך להבין ולתכנן לפי המבנה, שאומינים צריכים לעקוב אחרי זה ולדעת על כל משפט שהם אומרים, גם השם, איך אנחנו מטפסים דברים. בהירות. לרוב כששופטים דיבייט, לאנשים אין סבלנות והם כוח והם עייפים, והם שמעו חפירות במשך בערך שעה שבתקווה היו מעניינות, אבל לרוב זה לא הסיטואציה. לפעמים הם בדיבייט השני או השלישי ביום, לפעמים ביום השני או השלישי בתחרות. לפעמים כל מה שמעניין אותם זה שהחברים שלהם בחדר, בתקווה בחדר אחר, ינצחו את הדיבייט שלהם ולא ככה הדיבייט הזה, וזה גורם לזה שהריכוז של אנשים הוא לא מקסימלי. כל מידה מסוימת של אי בהירות בצורה שבה אנחנו מתקשרים, בעולם הזה שבו אנשים ככה בריכוז לא מלא, יכולה להזיק מאוד. ולרוב, הצורות שבהן אנחנו צריכים לדבר כדי להיות בהירים הן נורא נורא פשוטות, הן פשוט לפעמים לא תואמות את ההרגלים שלנו, בדיבור יומיומי שבו אנחנו כאילו מניחים שזו שיחה יותר קלה, אבל הן מאוד מאוד פשוטות, זה לא שום דבר שהוא דורש מחשבה עמוקה, אבל כן דורש תשומת לב. בואו נגיד שנייה מה קצת הדברים שהם עוזרים מאוד לעשות את הדיון ברור. אחד, להשתמש במילים אמיתיות ולא בשמות עצם מסתמים. לצורך העניין, להגיד ממחת ולא הקבוצה ההיא, אוקיי? להגיד ראש הממשלה ולא הוא או היא או הם או הטיעון הזה או הטיעון הקודם. אפילו אם זה אומר להגיד משפט שהוא טיפה יותר ארוך וזמן הוא נורא חשוב ועדיין ולהגיד אני חושב שטיעון ההרתעה מנצח את טיעון הערכים כי טיעון ההרתעה עשה משהו כזה וכזה וכזה. אמרתי באותו משפט פעמיים את המילה טיעון ההרתעה. והסיבה שעשיתי את זה, כי אם הייתי אומר, טיעון ההרתעה מנצח את טיעון הערכים כי
הוא עושה ככה, אז לרוב מאוד ברור מההקשר, כשיושבים בשקט ומסתכלים על המשפט הזה כתוב, שהוא אומר, לצורך העניין טיעון ההרתעה במקרה שלי. אבל בן אדם שבראש שלו חצי חושב כבר על כלי שחרר, וקצת עייף וכולי, יכול לשמוע הוא ולחשוב את הטיעון הלא נכון, את טיעון הערכים, ואז לשמוע לי להגיד, אתה מדבר נונסנס. ובתקווה הוא לא יגיד את זה ככה לי, אבל כבר נורא קשה להבין אחד השני, בסדר? הוא, הם, זה, הקודם, השני, האחר, זה מילים נוראיות. כל הזמן להשתמש בשמות האמיתיים של הדברים, בסדר? טיעונים, אנשים, קבוצות, מדינות, בסדר? כאילו, אם יש תוכן בדיבייט, זה גם על התוכן בדיבייט, כל הזמן יש שמות, אף פעם לא שמות עצם שמצביעים על דברים. שתיים, להשתמש במילים הנכונות כדי לתאר דברים בדיבייט. למה הכוונה? לצורך העניין? להגיד, לא הייתה הרחבה, או להגיד, הייתה הרחבה חלשה, או להגיד, הייתה הרחבה שהיא לא על הקלש בדיבייט, או להגיד, הייתה הרחבה שענו לה והפילו אותה, או להגיד, הייתה הרחבה שהיא כבר מפסידה לדברים שהיו לפניה בדיבייט, אז דברים שונים לחלוטין. ואם אתם לא משמשים באחד הנכון, אתם, דיברנו על מבנה של הדיבייט, שולחים את הדיון לענף מאוד מאוד לא רלוונטי במבנה של הדיבייט. להגיד, הם טענו שההצעה טובה, ההצעה ערכית, להצעה יש השלכות חיוביות, ההצעה לגיטימית, ההצעה סבירה, ההצעה יותר טובה מהאלטרנטיבות, ההצעה היא דומה לאלטרנטיבות, אבל יש איזשהו משהו אחר רלוונטי, אמירות שונות לחלוטין. אוקיי? לא להשמש בין, הם אמרו שההצעה טובה, כן, טוב זו מילה כללית כזאת שאומרת את כל מה שאנחנו רוצים להגיד שהוא חיובי. להשמש במילה הנכונה. רגע, אז בהקשר הזה, מה טוב אומר? כאילו, אם אני אומר עכשיו, אם נניח ואמרתי הרחבה טובה, באיזה שאני כן משתמש בזה, אם אני בסופו של דבר משתמש בכל המילים האחרות? זאת שאלה טובה. ההצעה, אלא אם אנחנו מדברים על דברים שהם לא תועלתניים. אבל לרוב אנחנו אומרים על זה שיש יותר טוב מאשר רע שקורה בין ההצעה הזאת, לא תמיד, ושוב, זה מילה שיש את האישוס תיאורטית. עכשיו, לפעמים זה מאוד ברור בדיבייט, כן? כי לפעמים, לפעמים מאוד ברור מה אני מתכוון, אבל בטח, אם אני יודע להגיד מילה יותר ברורה מטוב, עדיף להגיד מילה יותר ברורה מטוב. אם ההצעה הזאת היא תעזור לעניים, עדיף להגיד, הם טוענים שההצעה תעזור לעניים, זה הרבה יותר ברור. עדיף להיות ספציפי כמה שניתן, ולמעשה זה הדבר הבא שכתוב אצלי להגיד. עדיף להיות ספציפי מאשר כללי איפה שאפשר. בסדר, זה מתקשר לבהירות במילים, אבל זה גם מתקשר ליותר. לרוב יש טרייד-אוף בין ספציפיות לבין הזמן, אוקיי? להגיד, אני חושב שמם אחת יצחות אופ אחת, או להגיד, אני חושב שמם אחת יצחות אופ אחת, כי אלה הם טיעון הרתעה מדהים ואף אחד לא ענה לו, או להגיד, אני חושב שמם אחת יצחות אופ אחת, כי אלה הם טיעון הרתעה מדהים ואף אחד לא ענה לו, שלוש התשובות שנתנו לנו א', ב' וג' לא היו מספיק טובות כדי לענות כל אחת, או לתת את ההסברים ללמה הם לא ענו, בסדר? יש טרייד-אוף עם זמן תמיד. דיברנו כבר הרבה על זמן, יש גם value בלהיות ספציפי, אוקיי? צריך לעשות פה את הטרייד-אוף, צריך לחשוב, אבל לבוא ולהגיד, אם אני אחסוך את הפינג, אם באמת הולכים לשאול אותי עוד שנייה, למה הם ניצחו? אז כן שווה להשקיע את הזמן ולהגיד את עוד משפט, עוד חצי משפט, עוד כמה מילים, כדי לחסוך את הלא חזור או לחסוך את האי-הבנה. אוקיי, לצורך העניין. מתחילים את הדיבייט, בואו נדבר על בית ראשון. למה, מישהו רוצה להסביר למה אופ אחת מנצחת את הדיבייט? בואו ניתן שנייה דוגמאות בראש. אם כל הפאנל חושב שאופ אחת מנצחת את הדיבייט, ברור לי בגדול שכולם פלוס מינוס רואים את הדיבייט בצורה דומה. לא רוצה, אפילו אותו רואים אני מבין את זה, לא רוצה להשקיע המון זמן ולחפור לעומק בדברים האלה. אפשר להיות קצת יותר כללי ולחסוך בזמן, ונראה אם את שרוצה בכל זאת להיכנס יותר לעומק אין בעיה, אבל אפילו אותו רואים אני מוכן את הזמן הזה. כי בגדול למה אחת היה את הקייס הזה, ואני לא רואה אף תשובה רלוונטית שוב אחת שמפילה את הדבר הזה. עדיין עדיין קצת פירוט, כן? עדיין נכנס ספציפי ומספקה, כך שיש תוכן במה שאני אומר, אבל ממש לא נכנסתי יותר לעומק. אם אני בדעת מיעוט שאופ אחת מנצחת את ממחת, אז להגיד את זה עוזר קצת, זה לא שזה יוסלס, אבל זה לא עוזר כמובן, אוקיי? אני כן צריך אולי לשווה, כי אני מבין שאתם מדבר איתי על דבר, אנחנו יכולים לעשות שנייה דיפר דייב בתוך מה בדיוק היו תשובות, כי אני חושב שאין את הטיעון הזה, אני חושב שהוא טיעון חשוב לנצח לדיבייט, כי ככה וככה, או הטיעון המרכזי בדיבייט היא ככה וככה וככה, אני רואה את התשובות שלהם באזורים של ההרתעה, ערכים וכלכלה, ואף אחת מלתי לא הולכת לנצח. אפשר לדבר על כל אחד מהם בלי.
פתחתי עכשיו לאנשים בדעה של הרוב, מאוד בקלות, איפה הם רוצים להיכנס. עכשיו אנחנו נראה איפה הם עומדים, כן? כאילו, אנחנו עכשיו שכל אחד מנצח לבד על מה אתה מדבר, יש פה אחד של דתי הוא טוב, פספס הטיעון אחר, אבל עכשיו מאוד קל להבין אם פספס הטיעון אחר, כי נתתי את מה אני רואה אצלי. בסדר, יש טרייד-אוף בין זמן לבין ספציפיות, אבל על ספציפיות יש בה ערך תלוי בסיטואציה. דבר אחרון בנושא הזה, של רלוונטיות, ולהגיד את הדברים להשקיע את הקצת זמן שזה דורש, וזה לא רק ממש לא הרבה זמן, את הקצת זמן שזה דורש, בלהסביר את ההיגיון מאחורי למה אני מדבר על מה שאני מדבר. למה אני עושה את זה? זה בטח נכון בתור צ'ר, אוקיי? נראה לי שהדיבייט הזה הוא יהיה דיבייט די קל לשיפוט. בואו נעבור יחסית בזבזות אלכוהול, ואז אם יש לנו זמן להתמקד בנקודה הזאת, כי היא בעיניי הנקודה הכי מורכבת. זה גם נכון בתור ווינג, אוקיי? שנייה, הייתי שמח לדבר יותר על הטיעון הזה, כי אני חושב שיכול להיות שאנחנו מפססים משהו מאוד מאוד חשוב בנקודה הזאת. זה יכול להיות קשור להשוואה מסוימת. אני מרגיש שכל הדיבייט הזה, אף אחד לא אמר טיעונים על הקלש, נורא הייתי רוצה לעבור בזהירות ולחפש האם יש משהו שהוא כן על הקלש והוא משמעותי בדיוק. להסביר למה אני רוצה לעשות, או אני עושה את מה שאני עושה, אוקיי? אתה בדעת מיעוט, בוא תתחיל אתה ותתן את הצד שלך. כאילו המון, המון דברי מטה כאלה, כן? זה דיבייט נורא מבולגן, בואו שנייה נתחיל להבין על מה אנחנו מסכימים ונתקדם הלאה, בסדר? הרבה פעמים, בטח לצ'ר, שעשה את המחשבה עם עצמו, מה אני רוצה לדבר, מה חשוב, מה לא חשוב, כאילו נורא טבעי, הגיוני עכשיו לדבר על הדבר הזה. זה מאוד לא ברור לאנשים אחרים, ולכל שהם חושבים דברים אחרים לגמרי. ולכן לבוא ולהסביר מה המחשבה שמובילה אותי לעשות את הדיון הזה כמו שאני עושה אותו, זה נורא נורא משמעותי. להשקיע את הזמן. לא רק על מה הדיון, גם באיפה אני נמצא. כמה אני בטוח במה שאני אומר, כמה חשובה לי הדעה הזאת. אני חושב שאו פחת מצחות את ממחה, אני בדעת מיעוט. שווה להגיד בתחילת הדיון, האם זה נראה לי הפרש גדול ומאוד ברור, או שזה נראה לי מורכב? זה רלוונטי לאנשים אחרים, זה ישנה את איך שהם עושים את הטיעונים שלהם. האם זה נראה לי קריטי, או שהייתי קצת מבולבל, אני ממש לא בטוח אם זה הדבר הנכון. לתת את המידע מסביב. היחס של צ'ר לבן אדם שאומר, אני לא לגמרי מרגיש שעקבתי אחרי הכל, נראה לי שזה ככה, אבל אני מאוד לא בטוח, אני אשמח להבין איך אתה ראה את הדיבייט, או אני ממש מבין וראיתי בדיוק מה לדעתי פספסתם, ואני יודע איך להסביר למה הקבוצה הזאת מנצחת. הדיון צריך להיות שונה, הוא באמת צריך להיות שונה. תעבירו את המידע הזה. והרבה פעמים, במיוחד אנשים שמתביישים, קצת חדשים, גם שזה ותיקים, גם ותיקים, גם שנתיים שלוש מדיבייט, מרגישים לא בנוח, בטח פתאום תחרות בינלאומית וכו', להעביר את המידע הזה, זה מידע נורא נורא חשוב. ברגעים שפשוט לא מבינים שזה מידע חשוב, כאילו, אוקיי, בוא נעשה משחק, כאילו, כל אחד יטען לצד שלו ונראה מי מנצח, אז אפילו לא הדרך הנכונה לעשות את זה, כן? הדרך הנכונה לעשות זה היא להגיד איפה אני נמצא, ואז נוכל להגיע ותקווה למשהו טוב. שאלות עד כאן. רק קיבלתי אותך קודם שעשית את השקשור על הלוח. זאת אומרת שיש כמה השוואות חשובות, אחת מהן זה השוואה בין קבוצות, ואז זה רק אמרתי. אין איזה משהו. דירוג השוואות בין קבוצות ספציפיות, יש יותר משלוש חשובות. שאלות השוואתיות בין שתי הקבוצות, שוב יש המון, כמה חשובות. שאלות טכניות שבלפעמים השוואתיות ובלפעמים לא השוואתיות, שעוזרות לי להכריע את השאלה השוואתית. ושוב, המילה, בכל אחד זה, המילה חשוב חייבת להיות שם, בסדר? ההשוואה בין הראשון לרביעי, אני לא מוכן שדרכה נעבור בהסבר ללמה מה שאמרתי רלוונטי כרגע. בסדר? המילה חשוב צריכה להופיע בכל אחד מהשלבים. אנחנו נדלג כרגע על נושא אחרון, כי יותר קטן וקצת פחות חשוב, ונעבור לחלק השני, שבואו נדבר על איך קודם את הדברים האלה. בואו נבין שנייה את המטרה, ואז ניתן תור דוגמה את הדוגמה מאוד לא טובה, דוגמה מאוד מעניינת, את איך שאני רושם פה. מה הולך לקרות? עכשיו, אני עוזב שנייה את המבנה של הדיון בפאנל, אני הולך לדבר שנייה קצת על, עדיין לדיון בפאנל, אבל מה הולך לקרות בפועל
כשאני הולך לנסות להגיע לשיפוט שלי, וזה מתקשר קצת למבנה שתיארתי קודם. כשהסתיים הדיבייט, ולכל המאוחר, דקה שתיים אחרי שהסתיים הדיבייט, אני צריך לתת מיקומים, אחד, שתיים, שלוש. שוב, מותר לו לתת מיקומים מלאים, אבל בגדול צריך לתת מיקומים אחד. אני לא יודע, במהלך הדיבייט, איפה אני אצטרך להעמיק, כי אני לא יודע על איזה השוואה כולם הסכימו אותי, ועל איזה השוואה לא הסכימו. אבל זה אומר שאני צריך להיות מסוגל, שיגידו לי, הנה נקודה שאנחנו לא לגמרי מסכימים, בואו תסביר למה היא נכונה, ואני צריך להיות מסוגל לעשות זומים, בסדר? למה השוואה הזאת נכונה. ואז, תחת השוואה הזאת, כן, למה טיעון א' מנצח את טיעון ב', ואז יגידו, אבל רגע, אני חושב שהחלק הספציפי הזה בטיעון לא הוכח כמו שצריך, אני צריך להיות מסוגל לעשות זומים, ולחזור לכמה שקרוב לטקסט עצמו, ולהגיד, תראה, המשפטים היו ממש ככה וככה וככה, בתקווה, השופט השני ייזכר, יזהה, יבין שזה קרה, will ring a bell. זאת אומרת, למעשה אני רוצה מסוגל להבין את האמירה המאוד מאוד כללית, ולעשות זומים לאיפה שמבקשים ממנו, כן, לאיפה שאין לנו, זה נכון לצ'ר או לא ווינג, כן, זה לא משנה מי, כן, אם אני ווינג, ברור, כי הצ'ר יגיד לי, אבל רגע, בוא תסביר את זה, גם אם אני צ'ר, הנה איך שאני רואה, ועכשיו אומרים, לא מסכים על נקודה ספציפית, אז אני רוצה למצוא לעשות זומים. זאת אומרת, אני רוצה לדעת את הכללי, וזו זומים, זומים, זומים כמה שצריך, עד לבתקווה כמה שאתה קרוב לטקסט עצמו, ואני פשוט לא יודע לאן. אני צריך לכתוב על הדף שלי, בצורה שמאפשרת לי לעשות זה, כי אני לא אחזיק את הכל בראש, אני צריך שיהיה מסוגל לעשות דברים האלה יחסית ביעילות. עכשיו, הצורה שבה אני כותב את הדברים על הדפים, היא מכילה הרבה הרבה פרטים והרבה דברים שונים שאני כותב על שני הצדדים של שני דפים. ואני אגיד כבר עכשיו, אני רוצה להראות לכם אותה, אני רוצה שתראו איזה סוג דברים אפשר לעשות, אני לא רוצה שבדיבייט הקרוב תנסו להעתיק אותה, אוקיי? היא נוצרה לאט לאט, ותכף אני אגיד, אפילו יש מהדברים שהם שונים בין עכשיו לבין הפעם הקודמת שהעברתי את ההרצאה הזאת, אני מוסיף כל הזמן עוד ועוד דברים, להוסיף לאט לאט עוד דברים שמסתדרים טוב לתהליך המנטלי שקורה אצלי, זה דבר שעובד מאוד מאוד טוב, או עבורכם לתהליך מנטלי שקורה אצלכם, לא אצלי. הערך שאתם יכולים לקבל הוא לראות, בגלל שאני עושה פשוט די הרבה דברים במקביל, איזה סוג כלים ואיזה סוג דברים שווה לחשוב על להוסיף, ואז לאורך הזמן הקרוב, שבועות, חודשים, ובדיבייט מספיק זמן שנים, להוסיף לאט לאט עוד כלים שמסתדרים והגיוניים עבורכם. אוקיי, לצורך העניין להגיד, הבנתי שאולי אפשר מילים נפוצות לקצר, לא הייתי עושה את זה עד היום, לכתוב קיצורים למילים נפוצות, זה צעד מאוד טוב לעשות. הבנתי שאפשר לכתוב באיזשהו מקום נקודות משור מרכזיות לאנשים, ננסה להוסיף את זה לדיבייט הבא, זה צעד טוב, לאט לאט להתקדם בצעדים. אל תנסו לקחת שיטה של משוחרר ולהעתיק אותה, זה נכון לשיטה שלי בפרט, אבל אני אומר כאילו, תקבלו מזה את מה שאפשר לקבל, את הרעיונות ומחשבות לאיזה סוג דברים אפשר לעשות. בואו נדבר על איך אני כותב על הדברים. אני משמש בשני דפים של משבצות. כל דף באופן לא מפתיע מתחלק ל-4 רבעים, נכון? ראש הממשלה, שני דפים. באופן לא מפתיע, לתוך פה הולך להיכנס הטקסט של מה שהבן אדם אומר, בגדול הכי קרוב ל... פול טקסט שיש לי זמן, אני אזרוק משפטים שממש חוזרים אחד על השני, אני אזרוק מילות קישור, כאילו זה וכולי, אני אזרוק משפטים שמאוד מאוד ברור לי שהם סרק, אבל אם בן אדם אומר 3-4 משפטים ברצף שמרגישים לי כמו סרק, אני הולך לכתוב. כי אם אני מפסס זה לא סרק, אז אני מעדיף שיהיה לי את זה על הדף, ואז כבר אני אגיד, אבל שם אומר את הדבר הכי הגיוני, אני אוכל להסתכל על הדף שלי, לזכר מה אני חשבתי שאמר שם, ולנסות להבין איזה אחד מדברים. בואו נדבר שנייה על הכתיבה. אני מייצר לי המון המון סימנים שמקצרים לי את הכתיבה, אוקיי? אחד. וזה באופן כללי חשוב. שווה שתמיד יהיה לכם הפרדה ברורה בין טקסט מהדיבייט לבין טקסט שבו המחשבות שלכם.
אוקיי? אם אתם אוהבים לכתוב עצים בשני צבעים שונים, זה דרך טובה לעשות את זה. אני מכיר אנשים מפרידים את הדבר הזה באמצע, לי זה מאוד לא נוח. אני עושה פשוט עיגול מסביב לכל דבר שהוא מחשבה שלי. זאת אומרת, אני אעשה קו נער בטיעון, לכתוב OC, עיגול מסביב. מה זה OC? אופלש. אני אעשה עיגול על משהו ואכתוב למד. מה זה למד? למה? קרוב, למה, בדיוק. למה זה למה? פעם קודמת. פעם קודמת, בסדר? אני אעשה זה, ועשה FD, שזה false dichotomy. בסדר? false dichotomy, דיכוטומיה שקרית. או שהם ממש ממש חכמים ואז הם יודעים לעשות הכל, או שהם ממש ממש טיפשים ואז למה אתם בכלל רוצים אותם? סיימנו, בסדר? דיכוטומיה שקרית. לא חוזר הרבה שאנשים עושים דיכוטומיה שקרית, אז מתי שלא נכנס FD ללקסיקון. בסדר? פלוס הוכח, מינוס לא הוכח, בסדר? V, בסדר, עשה את העבודה, ענה לדבר, בסדר? כאילו לא מיוחד, לא עושה את זה, אבל ענה, כאילו נתן את מה שצריך לעשות. יש המון, כן, יש עשרות, אני פשוט לא זוכר את כל המילים בשלוף, אבל כשהם עולים זה מאוד קל להיזכר. על דברים חשובים, אני הולך לעשות ריבוע סביבם. בסדר, ריבוע אומר שמשהו חשוב. זה לא עיגול, עיגול זה משהו שאני חושב, זה שונה. כוכב גדול ועיגול מסביב, אתם מבינים שזה דבר נורא נורא בולט, אני רוב עושה את זה בגודל בולט לא כזה, אבל לא נורא רחוק מזה, בסדר? זה משהו שאני צריך בסוף הדיבייט, או בין נאומים שיש לי זמן, להסתכל עליו ולחשוב, אוקיי? ה-Deputy Leader of Opposition עשה challenge definition, אין לי כרגע את הזמן המחשבתי לעשות שנייה, רגע, לעשות את המחשבה הזאת. אני לא הייתי רוח לחשוב על הדבר הזה, והוא ממשיך כרגע לחומר. מה נורא קל לי בשנייה להסתכל עליו ולהגיד, יש פה כוכב עליו, אולי שווה לי להסתכל מה היה שם, יש לי את ה-10 שניות של בנה משנית. קיצורים למילים, אוקיי? מדינות אצלי, הן תמיד קרות גדולה של תחילת המדינה. בסדר, C זה China, US זה US, I זה Israel, I זה India, SA זה South America, SA זה South Africa, SA זה Saudi Arabia. בסדר, אז מבינים קצת את האישו, ולפעמים צריך לכתוב קצת יותר, כי פעם בזה יוצא מאוד מביך כשזה לא לגמרי ברור בהקשר של הדבר. כן? אם מסרים משהו בכוכב, כי הוא ממש חשוב כמו דברים של challenge definition, זה לא משהו שכל הקריאה שלך תיארו ואז מרשה לך לחשוב לשאר הדברים ושפיטים. כן, ואז אני חושב ברגע שאני יכול, אבל אני מעדיף עדיין לרשום את הדברים, שיהיה לי אותם כל כך, וכשיש את הרגע, אם אני אחכה לסוף הנאום, אז אני אשתדל לחשוב על זה אז, אם אני אחכה לרגע שהוא משקיע 20 שנה ברגע דברים נורא לא חשובים, אז אני אעשה את זה אז, אבל לפעמים אני לא אצליח, ומה שלי היא באמת מורכבת, בסדר פנדה, נאום, זה היה ממש מתחלפות. אירופה, העולם האחרונה, היה דיבייט, בטח מישהו מכם הצליח לזכור, שה-IMF צריך לדרוש למדינות לנהל את המדיניות המוניטרית שלהם, נכון? זה מקרה שהם עושים דיפולט? מה זה היה לעזור? כן? זה מקרה שמדינה הלכה למדינות. כן, אז בדיוק, דיבייט מרגש על נושאים שכולנו אוהבים לדבר עליהם, וממחת נתנו תשובה שעונה לדי הרבה מה... תקיפות של האופוזיציות על המוטיבציות של ה-IMF, שאני כבר לא זוכר את הפרטים טוב, משהו בסגנון של המודל של ה-IMF הוא מודל שיותר דומה למודל של ביטוח מאשר למודל של חברות השקעה. וואלה, זו תשובה מעניינת, היא גם הייתה טובה, אני לא זוכר בדיוק, אז אל תעשו אותי לפרטים, אבל היא גם הייתה תשובה טובה. אבל אני מסתכל על הדבר הזה ואומר, רגע, אני צריך להבין, לבדל שאני מבין בדיוק מה זה המודלים שהם מתכוונים, אני כאילו... בשקט ובקלות, אז זה לא מורכב, אבל ברצף של טיעונים, בקצב שאומרים אותם בדיבייטים האלה, זה לא מדובר לי, ואני צריך להבין אם אני חושב שזה נכון מה שהם אמרו, זה יכול להיות כוכבית, בסדר? למה? כי אני לא מסוגל כרגע לשים את ה-V או לא-V, על האם זה עונה לזה, אני צריך לחשוב על זה אחר כך. דרך אגב, זה לא יפתיע אותך לשמוע שזה לדוגמה טיעון ש... לא כל הפאנל, גם ב... אתה יודע, החצי גמרות בגמר אליפות אירופה העולם, לא כל הפאנל תפס את טיעון, זה היה טיעון חשוב. וזה לא מפתיע, כי ברצף של המון המון דברים, טיעון שהוא אומר משהו יחסית מורכב, ולצערנו לא מסביר אותו עד הסוף בצורה בהירה כמו שהייתי רוצה בעולם אופטימלי, הוא טיעון שקשה לעלות אותו. כוכב. כן. אם היית אפשר במקרה הזה, והלמד מקבל משהו שאתה חושב שיכול לשנות אחרי זה גם איך אתה כותב, האם אתה נותן לעצמך עוד 20 שניות לפני שאתה קורא לדובר הבא? לפעמים. בוא נגיד, בגבול הנימוס, נעימות ואנשים, אני לפעמים אתן ואני גם אשתדל
בטח בדיבייטים קצת מורכבים או זה, גם להסתכל על האנשים האחרים ולשאולים בסדרים, כאילו, רוב הדיבייטים אין בזה המון צורך, דיבייטים עומדים בקצב הזה. פעם בסיבוב 9 באליפות העולם, מגיעים לחדר עם, עם דיבייטורים שעושים 85-87, ובחדר כזה, בשונה נניח מחצי גמר, הרבה פעמים חלק מהווינגים מעולם לא שפטו חדר כזה בעבר. סוף כל נאום, מסתכל מסביב, עם מישהו, כאילו נרזה, אני אגיד, קח את הזמן, תגיד שפטו לכל הבא, פשוט לדבר עם האנשים, אבל גם על עצמי כן. לא חכה דקה וחצי, בסדר? כאילו, נעשה את הניתוח זמן שלי, אבל בטח 20 שניות לגיטימי לקחת את הזמן, בשביל זה אפשר להנהל את הדיבייט, כאילו, זה הכוח. אז אמרנו, קיצורים, אותיות גדולות למדינות, קיצורים של מילים, בסדר? R-E-L קטן זה religion, ו-E-F-F זה efficiency, וכאילו, un-E זה unemployment, בסדר? כאילו, לפי מה שרלוונטי בדיבייט, כן? כאילו, פשוט, אני שומע מילה שאני יודע שהולך לחזור 17,000 פעם בדיבייט, אחלה, בוא ניתן לשלוש אותיות ונזכור את הסיפור הזה, וזה גם יכול להשתנות מדיבייט לדיבייט. בנוסף יש סימנים, בסדר? גורם ל... זה חץ, בסדר? א', בואו נגיד, זה גורם ל... זה... כלכלה, גורם לעבודות, גורם לסושיאל מוביליטי, אחלה, כן? כמובן שזה הולך להיות איקון, כן? גורר ג'ובס, לא צריך לקצר, בסדר? גורר סוק מוב, כן? כאילו, כמה שפחות אותיות לכתוב בסיפור הזה. מה שהולך לעלות, הכלכלה הולכת להשתפר, אז זה חץ למעלה, הולך לרדת, זה חץ למטה. ריבטל, אני לא יודע למה, אבל... היסטורית, ריבטל זה משולש. בטוח יש עוד דברים, עוד דברים מעניינים. באופן לא מפתיע, שלוש נקודות אומר, אין לי כוח לכתוב את זה, אבל מאוד ברור מהקשר מה כתוב שם. מלא סימני שאלה בתוך עיגול אומר עוד מה שאתם חושבים שזה אומר. המון המון סימנים שלאט לאט נעשים נפוצים, ולא נוספים לאט לאט עוד, זאת אומרת. יש עוד הרבה סימנים מעבר לזה, וזה לא שישבתי יום אחד ואמרתי, אוקיי, בואו נחשוב מה כל הסימנים שאני צריך לדבר. פשוט מגיע דיבייט, ואני צריך לכתוב מלא מלא סימני שאלה, וכבר נמאס לי ואין מתוסכל, אז אני מייצר את הסימן שמלא מלא סימני שאלה, וזה אוכל אחד. זה כי, מה לעשות, הוא לא אומר מספיק דברים שאני מבין אותם, שיהיה לי זמן לצייר מלא סימני שאלה, ולא רק אחד בתוך איקור, כן? זה סימן לא טוב, אם אתם רואים את זה על הרבה של משמעותי, כי אם יש לי איזושהי פסקה שמסיבה כזו או אחרת פשוט הספסתי אותה ויש סיכוי שהיא חשובה, אני פשוט לא יודע סימון של אזור, זה לא הבנתי מה הוא רוצה ממני, כן? זה לא המחשבה שלי, אני לא מבין סימן שאלה זה מה שהיה בטקסט שלו וסימן שאלה כן? זה לא שלי, זה הוא ואין לי מושג מה קרה שם דרך אגב, גם זה, שוב, קשה לראות כי אנחנו עושים את זה בגודל אמיתי גם זה סימון די גדול כי גם זה סימון שלא עולה ברגע שיש לי זמן כמו זה, אבל כשמתחיל לדבר על הקבוצה או זה, אני רוצה להבין, לדעת, די במיידית בהסתכלות, שיש פה משהו שפספס. זה סימון. ושוב, לצורך, זה הסימון שלי, אבל ברגע שאתה שאלה, אתה מבין שהתשובה שלי הולכת להיות, אתה מציא לזה סימן. כן? כי זה ברור התשובה, אבל כן, אבל יש לזה סימן. לא, פשוט שאלה של מה הייתם צריך לעשות. איך אתה מסמן או מתייחס למשהו שקבוצה אמרה, סבבה, עומד, אבל אתה לא רואה איך הוא נופל לפלאשים או לדברים ששארת מסוד דיברו עליהם. מצוין שאתה רואה, אני צריכה לחכות לשלב הבא, כי כרגע בכלל לא, פה אין מבנה של הדיבייט בכלל, פה יש רק טקסט, זה הולך להיות במוטיבציה המקורית שלנו, הזומין האחרון, אני רוצה להבין מה היה הטקסט, כן? תכף נגיע לאיך בכלל מסתכלים על מה קורה בדיבייט. בהתחלה, לפני הנאום הראשון, אני עובד עם משבצות הגובה שלהם הוא יחסית נמוך, ארבע שורות של משבצות הנמוכות ביותר בכל כזה, הולך להיות מסומן. והוא הולך להכיל משהו שהוא שונה קצת בסיטואציות השונות. בדיבייטים שבהם מה שחשוב זה לתת משוב, בסדר? נניח אימונים במועדון, תחרויות לא, לא קריטיות, זה משוב בהם הוא מאוד חשוב. הולך להיכנס בו נקודות משוב מרכזיות, אוקיי? זה קצת ישנה בין תקופות לתקופות, אבל לרוב אני אכתוב כל פעם לאורך, או לקראת סוף הנאום, או כשאני מתחיל להבין באמת מה קורה, אני מסמן כוכב ליד, או אפילו לפעמים עיגול או ריבוע מסביב, מה הנקודות משוב המרכזיות, בסדר? ואז יש לי 4 או 5 נקודות משוב שכתבתי פה, 2 מרכזיות, במשוב הרגיל אני אתן את השתיים האלה, אם אדם יבוא אחרי זה, יש לי עוד 2-3 לתת לבן אדם. אז פה הולך להיכנס משוב. דיבייטים שבהם הדבר המרכזי הוא לתפוס את הקריאה כמה שיותר הנכונה,
אני אכפותו פה דברים שעשויים להיות חשובים באופן ספציפי אחרי זה להקריאה. דברים שלא הייתי בטוח בהם, נקודה שאסור לי לפספס, ויהיה לפה כתבו הרבה פחות, ומי יקרק לחלוטין, ומי יקטעו דבר אחד או שניים, אבל אני אגיד, רגע, אני לא רוצה לשכוח את זה, אחרי זה שכל המבנה וכל מה תכתוב, יש עוד הרבה דברים מחוץ לזה. יש עוד שני אחורה שלמים של הדפים האלה, כן? אבל אם משהו אני לא רוצה לשכוח, אז אני רושם את זה פה, יש לי שם אזור ספר נקי. פה הרבה יש בלגן, כן? מלא מלא כתב קטן, ואם הדיבייט הוא מהיר, אז יש הרבה כתב קטן ועיגולים וזה. פה נקי, יש לי מעט דברים שהם הולכים להיות חשובים, שאני לא אפספס. זה משתמע מה הדבר הכי חשובי לעשות בדיבייט הזה. בנוסף, באמצע של כל דף, יש לי ריבוע של ארבעת הרבעים שלו נכנס הערכה הראשונית שלי לספיקס של הדופן. זה נוח לי שהם אחד ליד השני, לפחות כל חצי דיבייט, כי זה מאפשר שנייה להסתכל ולראות שהיחסים בין הספיקס בערך תואמים את ההיגיון שלי בדיבייט. זאת אומרת, אם אופ אחת מכסחים את מהם אחת, אני צופה בגדול שהספיקס שלהם יהיו יותר גבוהים. בסדר, שוב, לא תמיד הדברים בדיוק עובדים ככה, אבל זה מסתדר. אם אופ אחת אם לידר אופוזיציה עושה עבודה מדהימה, ואז קיבל תשובות מדהימות, ו-DLO לא כל כך התמודד איתם, אם זה הרושם שלי של מה שקרה בדיבייט, הספיקס פה הם לרוב בערך התאמות, אז זה נורא שהם אחד ליד השני, ואני לא איכשהו שוכח את ההשוואתיות ביניהם, בסדר? בנאום זה נורא כאב לי הראש, אז זה פשוט יוצא יותר נמוך, וזה ממש מסתדר להגיד, שהם אחד ליד השני יותר קל להבין מה קורה. עד כאן, 50%. שאין לו אחורה, זה לא יותר מ-50%, יש לנו אחורה של שני דברים. עכשיו, הנקודה המרחבית המעניינת, ופה דורש תפיסה מרחבית בסיסית, בסדר? הדף הזה, שעליו יש את הבית הראשון, כבר במהלך נאום ראש ממשלה, אני הולך במקביל לרשום על ראש ממשלה, ולקחת את החצי הימן של הדף הזה, ולקפל אותו כלפי מטה, ולרשום על הצד השני שלי. בואו נדגים. פשוט איזה... צריך את זה, אני... Trust me, אם זה נראה לכם ברור ודבילי, Trust me צריך את זה. זה הדף הזה, כן? חולק לרבעים, אתם מה שיכולים לראות, כתוב פה, בואו נעשה חתימות שאני אעשה. בזמן שאני כותב פה מה שראש הממשלה אומר, אני מטפל. ותראו עכשיו שזה אישית בנוחות גישה גם לראש הממשלה, וגם לחצי התחתון של הצד השני של הדף. מדהים, טכנולוגיה פנטסטית, אוקיי? אז אני הולך במקביל לכתוב את זה ולמלא מה שקורה פה. בואו נראה מה קורה פה. זה הצד השני של הדף הראשון. על איזה חצי ממנו אני יכול לכתוב? התחתון, יפה מאוד, עמדתם במבחן. בחצי התחתון, אני הולך לייצר פלוס, כשכל רבע מהפלוס מייצג את אחת הקבוצות בדיבייט, זאת לא כבר נאום, זאת אומרת, זה הולך להיות מ-1, 1, מ-2, מ-2, אם אנחנו דיבייט באנגלית פה, מ-2, בסדר, לפה הולכים להיכנס הטיעונים המרכזיים של כל הפלוס, אוקיי? עכשיו תשימו לב, כמה דברים, אחד. אני הולך לנסות, זה לא תמיד יעבוד, לצייר אותם באופן כזה, שאני יכול בקלות במרחב לצייר את היחסים בין הטיעונים המרכזיים. מה זאת אומרת? ממחת אמרו שיהיה יותר עבודות, ריבוע תמיד מכסה טיעון, כי תכף הולך להיות המון המון בלגן על הדף הזה, וזה יעזור שיהיה לי מוצא לך עליו. עוד אחת, ענו ש... זה לא נכון כי העבודות הן עבודות הלא רלוונטיות לעניים שעליהם אנחנו מדברים. אבל אני עושה חץ בין שני הטיעונים האלה. החץ אצלי מוביל מהטיעון שמפסיד לטיעון שמנצח בהשוואה ביניהם. זאת אומרת, אם התשובה של אופחת היא תשובה טובה, אני הולך לייצר חץ מהנאום של ממחת לנאום של אופחת. מהטיעון של ממחת לטיעון של אופחת. למלא אנשים זה מרגיש שהחץ צריך להיות בכיוון ההפוך. שאם א' מנצח את ב', תעשו את חצי מהם איזה כיוון שבא לך, בסדר עוד כך, מותר. לי, הדבר שיסתדר זה, כאילו קצת פלואו של הדיבייט, מי הטיעון שמפסיד לטיעון שמנצח, ממש לא אכפת, תעשו את חצי מהם, בסדר? עכשיו, הסגן ראש הממשלה נתן שלוש תשובות שונות לטיעון הזה. אז אני אכתוב פה, הן משמעותיות, בסדר? את השלוש תשובות השונות, כל אחת מהן תקבל מסגרת משלה, וכל אחת מהן תקבל חץ
זאת מפסידה, זאת מפסידה, זאת מנצחת. ועכשיו, סגן יו"ר אופוזיציה, לתשובה הזאת לא נותן תשובה בכלל להתעלם ממנה, אז חץ ריק שאומר התשובה הזאת עדיין עומדת או לא עומדת, חץ למשהו אחד וחץ למשהו, כן? מתחיל את המפה. לאורך הדיבייט אני ממלא, אני כותב את הטקסט לפה, טיעון מרכזי, הופך, רושם, מצד החצים, מחזיר. ממשיך טקסט, הופך, רושם, טיעון, חצים, מחזיר. אני עושה ככה כל הדיבייט. שימו לב לכמה דברים חשובים. אחד, טיעון מרכזי הוא ממש לאו דווקא מקביל לטיעון שאמרו את השם שלו ברור. אוקיי? יכול מאוד להיות שאמרתי ברור שיהיו לי שלושה טיעונים ואף אחד מהם הוא לא מרכזי בדיבייט. ואולי לי משפט אקראי שאמרתי בריבת ושהוא היה אקראי, והוא שהוא היה חשוב. מצוין, אני ארשום אותו. יכול להיות, במילים טובים, שנתנו לי שלושה טיעונים ברור, אבל יש להם 12 נקודות מרכזיות בדיבייט. זה קורה, אמרו מלא דברים מאוד מאוד חשובים, וכל אחד הם זכאי להיות אמירה בפני עצמה שנכנסת למפה שלי של איך הדיבייט נראה ומה מנצח את מה, מה לעשות, אני לא חשובה בדיבייט, זה הולך לקרות. יש נאומים עם חמישה טיעונים ברורות ובאפס אמירות חשובות בדיבייט, ואז אני איך לא נעשה פלוסים ומינוסים, כי אני צריך קצת משהו, כי אפס, ואז שאני אהיה עוד יותר אפס, ואני קשה לשקול את הדיבייט. לעשות את הדבר הזה טוב דורש צפי קדימה של איך הדיבייט הולך להיראות שאין לי אותו. גם דורש כתב יד וסדר טוב שאין לי אותו. ולכן, הדבר הזה הולך ומתמלא והולך ונעשה יותר ויותר מורכב, כשבמקרה הטוב זה נראה ככה, במקרה הרע החצים מתחילים ללכת לכיוונים שונים. ולכן, זה לא מספיק לי. אני לא יכול בתור זום אאוט ראשון לתת את הדבר הזה. ולכן צריך לעשות עוד שלב, במקרה הטוב, שבו איך שעשיתי לשמר על סדר מרחבי סביר, אני הרבה פעמים אסמן סביב משהו כזה, עיגול קלש, בסדר? ורשום את השם של הקלש, כלכלה. כן, עכשיו זה ענק, כן, אבל בפועל יהיו שניים כאלה, שלושה כאלה בהשוואה, בסדר? כאילו. זה במקרה הטוב, זה לא נעמור, בסדר? אני משתפר בזה עם השני, אבל זה לא קורה, זה לא קורה. שנייה לפני שאני מדבר על החלוקה לקלשי ממש, עוד אמירה אחת ספציפית. לפעמים, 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 חשוב להוסיף עוד טיפה מידע כדי לתת הקשר. לצורך העניין, כמעט תמיד כשיש לי חץ בין שני טיעונים, מאוד יהיה ברור לי, כי אני אזכור, כשאני אראה את שני הטיעונים, למה אחד אני ניצח את השם. לפעמים זה לא טריוויאלי, ואז נניח מעל החץ אני ארשום את הדבר הזה. כן, זאת אומרת, אם יש עוד מילה שאתה צריך להכניס, לא צריך להגיד, אוה, אבל זה המבנה. כאילו אפשר לעזור לעצמי קצת. אז, בתקווה אני יכול לסמן קלשים ככה. לרוב זה לא המצב, ואז מה אני עושה? החצי העליון של הדף, שאליו בערך יש לי גישה אחרי סוף הבית הראשון, נכון? כי אחרי סוף הבית הראשון סיימתי לרשום את כל אלה, אני יכול להפוך את הדף, כי עכשיו אני ארשום לפה, והדף הזה יכול לשבת הפוך כל הזמן. אז בערך בסוף הבית הראשון יש לי גישה לחצי העליון של הדף הזה. החצי העליון של הדף הזה יכיל השוואות בין קבוצות, ואת החלוקה של זה לקלש. מה זאת אומרת? נניח שלדעתי ההשוואה בין מ-1 ל-מ-2 הולכת להיות חשובה, אז אני הולך להשתמש באיזשהו אזור פה של הדף ולעשות יש לי קלש כלכלה, טיעון, טיעון, חץ, טיעון, חץ. הדף הזה הוא מאוד קטן, אז קשה להראות את זה, ואז יש לי קלש, קלש מיעוטים, ועיגול סביבו, וחצים מהמנצח. לפה הולכים להיכנס לרוב פחות טיעונים כשנכנסים את זה, כן? כי מאוד יכול להיות שלראש הממשלה היו, לא יודע מה, 8 נקודות מרכזיות בדיבייט. להשוואה הספציפית מול מ-2, מתוך ה-8 נקודות האלה, 4 הן רלוונטיות. 2 בקלש 1, 2 בקלש 1, ואחרות הן חשובות מאוד, אבל הן לא ספציפיות יכולות להכריע לי את ההשוואה הזאת. ואז זה לא נקודות שיכנסו לפה. ואז אם יש לי בנוסף גם השוואה בין מ-1 ומ-1 שחשובה, אז אני אקח איזשהו אזור פה ואעשה את ההשוואות כאן. אם יש לי איזשהו לחסון חשוב, אז אני אעשה למין עיגול בכיוון כזה, ואז בעיניים ברור לי שזאת ההשוואה שאני עושה, ואני אעשה את החצים והלחסון כך. אז זה תוך כדי להתעורר? כן. אז יש לי שאלה בעקבות זה. זאת, שנייה, כן. כל זאת כזאת במות של דיפולט הוא ככה עושה,
כשיש נקודה מרכזית, עוצר שנייה את זה ברגע שהוא לוקח אוויר, הוא לוקח נשימה, מכניס את זה לפה, את זה אני הולך לעשות פה. סוף נאום, קצת זמן מת, שלום, אני מאוניברסיטת ככה וככה, נורא נרגש להיות פה וכולי וכולי, או כשמסיימים איזשהו קטע, יש לי קצת זמן, ואני יכול להעתיק את הדברים למעלה ולעשות. אני מוצא את הזמן להכניס את זה. הדבר הזה יושב אצלי כאילו בזיכרון איזושהי כמות של זמן, עד שאני מצליח לפרוק את זה, לפרוק את זה על הדף. אבל כל זה קורה בזמן הדיבור. אבל עומר, בסוף כל הנאומים, יש לך בלגן אדיר בגדה? לא! מכל החיצים? להפך! להפך! הכל עמוס, להפך! א', יש לנו עדיין עוד דף אחד. ב', תראו מה יש לי עכשיו. עכשיו יש לי דבר פנטסטי. למה? כי עכשיו אני יכול להגיד, בואו נסתכל על... הראשון שלי שרביב תוכן אני זוכר בו חופש, בסדר, כאילו עד כאן לא צריך לך את זה. עכשיו אני רוצה לדעת... כמה זמן אתה צריך? רבע שעה, 10 דקות. כמה זמן יש לי? 0 זמן. 10 דקות. עכשיו אני רוצה לדעת למה מ' אחת מנצחים אותו פחת. אני יודע שאני צריך להסתכל על החצי הזה של הדף. ונורא קל לי, כי לפי הכיוון של העיגול פה, השיטות שלי הן מאוד ברורות, הכיוון של העיגול פה אני רואה שזה הדבר. זה פה מחולק לי קלאשים. כן, יש לי שם קלאש, שם קלאש והטיעונים, אז בעיניים, במקור שוב, יכול לדפלי מלא דברים, אבל במקום הרלוונטי שבו הוא צריך להסתכל, יש לי את הקלאשים המרכזיים, כתוב לי את השם של הקלאש, ואיזה טיעון מרכזי בקלאש מנצח איזה טיעון מרכזי בקלאש. עכשיו הולך לבוא אליי בן אדם, אבל היה טיעון שפספסת שהוא נורא חשוב. אין בעיה, לאיזה קבוצה, באיזה כיוון, בוא נמצא אותו, ואני יודע איפה למצוא את הדבר הרלוונטי כאן. ועכשיו אני אגיד לו, אבל תראה, הדבר הזה לא הוכח כמו שצריך, לכן בעיניי הוא לא היה טיעון שמנצח את הטיעון השני. ואגיד, לא, אבל הוא אמר שככה וככה וככה. מצוין, אני הולך מפה לנאום הזה, ואני יודע למצוא את האזור הרלוונטי שאני צריך פה, ולמצוא מה לעשות. הזום אין שאני צריך לעשות, שיש לי את ה-overall הכללי פה, ואז אם אני עושה זאת זום אין, יש לי פה מסודר לפי שמות הטיעונים והלחצים ומה חשבתי עליהם, ואז אם אני צריך לעשות זום אין, יש לי את הטקסט, כל זה נמצא. וברור שבלגן, אתם שני נראים לי למצוא דברים עליהם, אבל כל דבר במקום שלו. כן, אז אני יודע איפה למצוא את זה. עכשיו בואו רק נסיים. החצי, האחורה של הדף השני, מתחילים אותו כשאנחנו מתחילים את הדיון בפאנל. החצי העליון שלו מכיל את הדירוגים של שאר האנשים שהייתי בפאנל. זאת אומרת, לרוב זה יהיה לפי סדר הישיבה. אני יושב ויש בן אדם אחד שהוא יחסית משמאלי, ובן אדם אחד שיחסית מולי, ובן אדם אחד שהוא... בן החסון פה, אז אני אכתוב, כן, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, כאילו, ואת הדעה שלי פה, שלא יהיה מול העיניים שאני לא אתבלבל. זה מאפשר גם להבין בהסתכלות מאוד זריזה, אם נעשה את ההצבעה לכאן או לכאן, מה ינצח, ומכאן אולי על מה קריטי לי לדבר, ולוודא שאנחנו מספיקים לדבר על הרבה זמן. אז פה יהיה את ארבעת אלה. פה יהיה... ספר, בסדר? אם נשאר לי, לא, אין לי מקום לכל ההשוואות פה, יש איזשהו טקסט, מישהו ממש דיבר נורא מהר וסיימתי את כל השטח פה, אז פה יש איזשהו שאלה ספר שאני יכול לכתוב לבעלה מה עשיתי בו, לא עובד גם לזכור, כי אני לא משתמש בו הרבה, אז נכנס פה ספר, ופה רשום את מספר הסיבוב, כך שכשאני שם את שני החלקים אחד לשני מקפל, מקפל לרבעים, אז הדבר הזה נמצא בחוץ, ואני יודע בכל מקרה למצוא את הדף של הסיבוב הרלוונטי כשאני מתחיל לשאול. אוקיי? ככה אני משתמש בזה. כאמור, אל תעשו את זה בדיבייט מונטיין. ונכנסתי אליהם לאט לאט, זאת אומרת, נוספו פה לאט לאט הדברים. מתישהו הוספתי את הדבר הזה, מתישהו הוספתי את הדבר הזה, מתישהו הגעתי למסקנה שקשה לי לעקוב פה אחרי כל הדברים, אז התחלתי להוריד לפה טיעונים מרכזיים. ברגע שהתחלתי להוריד לפה טיעונים מרכזיים, זה כל כך טבעי להוסיף חצים איפה וכשיחדתי. ואחרי שאני הוספתי חצים, לאט לאט אני אנסה יותר מהיר לזהות ולכתוב ולסדר את זה במרחב. וברגע שנעשיתי פה מספיק טוב בלהרשי יותר ויותר דברים, עשו פה המון דברים, היה לי פה אין סוף בלגן. ואז היה נוח פעם ב... ולא תמיד אי אפשר, זה היה חלק מהדיבייטים. שהיה פה בלגן אין סופי, והיה לי זמן ללות את זה למעלה. ולאט לאט זה נעשה יותר ויותר קל, כי מתאמנים ומשתברים ומוספים דברים, אוקיי? חוזר להתחלה של מה לעשות עם הדפים. אחד, יש פה מגוון רחב של דברים שאפשר לעשות, קחו לחשוב,
מה חסר, מה מקצר, איפה אתם יכולים לעשות את זה. לקצר מילים חוסר לכם הרבה זמן. זה דבר שווה להוסיף עוד ועוד דברים. עם הזמן לא צריך לשבת ולחשוב על מאה קיצורים, אלא פשוט בדיבייטים להוסיף אותם באופן טיפי. לזכור תמיד, ולא אכפת לי אם אתם בונים מערכת שהיא שונה לחלוטין ומתאימה לכם, אבל לזכור מה המערכת של הכתיבה תעזור לכם לעשות. היא תעזור לכם לתת את ה-overall בקלות ולעשות זום אין איפה שיבקשו. למה א' מנצח את ב', אחלה. מה הטיעונים המרכזיים בקלש הזה ומי מנצח את מי? אחלה. למה טיעון א' מנצח את טיעון ב'? אחלה. איך בדיוק הוכיח את טיעון א' כדי שנשתמע שהוא אכן מנצח? אחלה. לעשות זום אין זום אין איפה שמבקשים? זה מה שהדיוק שלכם צריכים לעשות. כל זה סתם דבר. אחד ספציפי, לא ברור שאני מאוד מצלח לעשות את זה. שאלות עד כאן. שאלה. כן. לא ספציפית קשור לאדם, אבל קשור לצ'אר. יש לך אתר ועם פאנל של עוד שלושה ווינגים. אתר שר יש לך שלושה ווינגים. שתי ווינגים רואים את הקריאה ככה, הווינג האחר רואה את הקריאה ההפך. עד כמה זמן אתה מדגיש מבחינת זמן לנסות לשכנע את הווינג האחר שיהיה בקונסנזוס? תלוי. דקה, שתיים, מה? תלוי בממש... widely different לפי שאר השיקולים הרלוונטיים. לצורך העניין, עם שאר ההשוואות ברורות ואנחנו מסכימים עליהן, מאוד יכול להיות שמשקיע כמעט 15 דקות. בוא נזכור את הדברים הקלים ונדבר על זה. שווה? שווה את הסמן? לא, אני לא מדבר במצב הזה, אני מדבר במצב... זה הקיצון אחד. הקיצון השני הוא, הדיבת זה בלגן היסטריה. ההשוואה הזאת נורא ברורה לי. אני מרגיש מאוד בנוח שאני צודק, אני והשניים צודקים ושהבן אדם הזה חי בדיבת אחר לחלוטין. אני אתן את הזמן לבן אדם להסביר ולהגיד את עצמו ולחשוב, אבל מאוד יכול שזה יהיה דקה, בסדר? כי אני לא יודע את הזמן להגיד כדי לחשוב על זה ולהגיד האם יכול שאני ויגיד מישהו לי, פספסתי בעיניי. אבל אם זה לא, אנחנו נתקדם די מהר, כי יש המון דברים... לא, אני מדבר על הקריאה הסופית. אני מדבר על כמה זמן, כמה חשוב לך בתור צ'ר להגיע לקונצנזוס ולא לספליט. התשובה שלי היא, תלוי לחלוטין בכמה חשובים לדברים האחרים. כמה חשוב לי שבע. עכשיו, אם כל שאר הדברים לא חשובים, כי מאוד ברור והכל בסדר, נשקיע בשבע את כל הזמן שלנו. אם יש לי מלא דברים בחשיבות 25, אז שבע לא מעניין. זאת אומרת, אין לי תשובה של זמן, זה תלוי לחלוטין בכמה חשובים הדברים האחרים. אם כל הדברים קלים וברורים, הוא נשקיע בזה את כל הזמן. אם הדברים האחרים מורכבים וחשובים יותר, הוא יקבל חצי דקה דקה להגיד את האמירה שלו, להגיד, אני מצטער, אין לנו זמן, אנחנו נתקדם. לא השתכנעתי, אפשר לדבר על זה עוד אחרי אני מצטרף, אנחנו נסגור את זה. אז כל מקרה לגופו. חד משמעית. כן. כן, איך כל זה בא כשאתה מעביר פידבק או רציונל לנקודות המקום? כשיש פידבק, ובטח כשהפידבק הוא משמעותי, יהיה לי פה כמה נקודות פידבק לשם. מה הולך לקרות עכשיו? נותנים את הרנקינגס. עכשיו, גם לפידבק, המבנה הזה הוא מבנה לא רע, כן? כי כשבניתי לי את זה, אז מאוד קל להגיד, אוקיי, בין ממחת לאופ אחת, אלה היו כאלה שהם המרכזיים. הטיעון הזה של ממחת, נענה על ידי הטיעון של אופ אחת, אבל אז ממחת נותנו את הטיעון שמנצח אותו, ולכן ממחת נצחים לקשת. תראו זה יופי של ג'סטיפיקיישן, כאילו, הדבר הזה נותן לי משהו מדהים. ואם אני חושב שלא ברור למה הוא מנצח, אני יכול שנייה להסתכל פה ולהבין, זאת אומרת, זה בנה לי כבר את המבנה של הרנקינג. דרך אגב, לפעמים, אם יש זמן, נניח, לא כתבתי את כל זה, כי לא היה לי זמן כדי בית היה עמוס. ואחד הווינגים הלך לשירותים, יש לי עכשיו שתי דקות לבנות, אז אני אכתוב את הדבר הזה, גם אני לא מרגיש שאני ממש צריך את זה, למה? כי זה יעזור לי אחרי זה, גם לתת פידבק מאוד מאוד. הדבר הזה, ואולי ירידה לכאן, היא מאוד מאוד משמעותית בשביל לתת אחרי זה פידבק לאנשים. אז נותנים את ה-justification, לפעמים נותנים לכאן, ואז אומרים לנקודות המרכזיות פה ונותנים פידבק אישי עליך ואיך נגיד שם. כן. מי עכשיו משפט ג'ויורים, ואתה כאילו קצת פחות ברור לי מתי בדיוק אני אומרת לעצמי, אוקיי, עכשיו זה זמן ללכת ולכתוב ולרכז את כל הדברים שהוא אמר ולעשות את ההשוואות בראש שלי, או שאני פשוט עשויה בזמן הזה לפספס משהו כל כך קריטי שיגרום לי לא לראות את הדיבייט נכון או לא לשמוע את זה נכון. אז כאילו אצל ג'וניורים, או במקרה זה במקרים החיצוניים יותר, אפילו נניח שאני שהוא ממש טובים, אז לא ברור לי מתי לעשות את ההפסקות האלה. זהו, אני אגיד, דווקא... איזה בית שדיבייטים הכי קלים ביקום, כן, זה הדיבייטים שבהם אנשים מספיק מנוסים כך שיש היגיון מה שאומרים וברור לי לאן כל דבר הולך, אבל לא מספיק מנוסים שמחזיקים את סוף חומר, מה זה מקרה? המקרה שבו ג'וניורים שלא כוחים לעשות דיבייט והכל בלגן היסטרי, בעיניי כמעט תמיד יש מספיק פאוזות שהן בבירור
ואז יש לי הרבה זמן לעשות זה. עכשיו, כל הזמן שאני כותב, אני עדיין מקשיב את החצי או זה, כן? כאילו, ולרוב, בטח, כשבלצגים מאוד מנוסים, אז עכשיו הולך להתחיל לדבר איתי על ההיסטוריה של זיהום אוויר, בסדר? ואיך גזים זזים ממקום למקום בכדור הארץ וזה משפיע. אני מבין שיכול להיות שעוד מעט זה אולי יתחבר לדיבייט כי זה הופך לבעיה גלובלית, בסדר? אבל כל עוד זה לא המצב, אז אני מבין. אז מאוד קל לי להקשיב בחצי אוזן למה שיכול להפוך לדבר הזה לרלוונטי, או אם משהו משתנה, כן? כאילו, אם הוא לא ממשיך לספר לי על, כאילו, כשהוא מפסיד דבר לי מהביניים, הוא ידבר איתי על משהו כזה, כאילו, קל לי בחצי אוזן לוודא שאנחנו עדיין לא בדיבייט, כן? ואז להגיד את זה. אז לרוב, כאילו, אני משחק על הציפיות שלי, כאילו, אם אני מבין מה הוא עושה, אם כן, יופי, אני יכול לא להקשיב, כן? בציפיות מסוימת, אבל אני לא שומע. בעיניי הדיבייטים הכי קשים הם הדיבייטים שהם ברמה מאוד מאוד טובה, שיש המון המון חדור. ואז באמת אני יכול להיות כאילו מאחורה, כאילו, אפילו בזה, כאילו בטח בזה, אבל אפילו בזה, אני יכול לצאת מאחורה, כי אני עכשיו רושם עוד ועוד ועוד. בנקודה הזאת, נוסף קצת, לא עשיתי כלום, נוסף לי עוד סימון, שהוא ממש סימון סביב כאן, מה עדיין לא נכנס לפה. כן? עכשיו מישהו מדבר נורא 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 מהר, והכל רלוונטי. אני לא מרשה לעצמי לא לרשום פה את מה שהוא אמר, כי נצטרך את זה אחר כך. אז אני יורד פה, מסמן ליד, אני מאחור, אני מאחור, אני מאחור, עד שבטא שיש לי קצת זמן, ואז אני יודע בדיוק איפה, חלי, איפה סיימתי לי, ואם אני עושה פה כזה שנת בלוק אוף טקסט, אז מסמן לפי כמה אני מאחורה. ושוב, מי שלא יצא לו לשפוט בדיבייט, ברמה הגבוהה בעולם, בסדר, דיבייט של קבוצות שהולכות לעשות עכשיו מיין ברייק ובאליפות העולם. לשפוט דיבייטים בפעם ראשונה זה חוויה לא טריוויאלית, בסדר? הם מכסים הרבה יותר חומר ממה שאתם רואים ברוב הדיבייטים שיוצא לכם לשפוט. הרבה יותר חומר ממה שאתם רואים, ואני מבטיח לכם שפעם ראשונה זה הולך להיות חוויה לא קלה. Do your best, בסדר? אין מה להתחיל עכשיו לסמן פספסתי. בסדר? אז עושים את הפשרות, בסדר? ולא רושמים הכל פה. רושמים רק את הדברים המאוד מאוד קריטיים. ולאן לאן משתפרים? זה סקיל שאחרי שמתאמנים בו כמה פעמים אז משתפרים בו, בסדר? זה בסדר לעשות את הפשרות כשצריך את זה, אוקיי? יש דיבייט שבו אני לא ארשום את כל מה שיש פה, כי כרגע חשוב לי נורא לעשות ואורחים, כי יש פה דברים נורא נורא מורכבים בקלש, לא יהיה לי את כל הפרוש מהצד. בסדר, יש דיבייט שאני לא אעשה את אלה בכלל. למה? כי זה נורא חשוב, אני מתאמץ נורא נורא שזה כמה שאתה מסודר. לעשות את הפשרות איפה שצריך ולחשוב אופן מודע במהלך הדיבייט, אני עכשיו עושה פשרה על הדבר הזה כדי להשיג את הדבר הזה. בקצת שאני מגיע לכל השאלות, תגובה דיבייט הבא.